אודסה, רוסיה, פולין. לחיים. כן. העצמות הסלאביות. מהמם. איזה מיוחד, אז את סופר יהודייה ישראלית, כאילו עברייה בשורשים. כל פעם שאומרים כזה, כל מיני דברים פוסט-ציוניים, כמו תחזרו להם מאיפה שבאתם, אני אומרת להם, אין לי לאן ללכת. לא, לך תכלס, גם לי, אני מאיראן, אבל זה אחרת. אני דור ראשון בארץ, תחשבי על זה. ההורים שלי הוא לארץ. וואו, דור ראשון זה מטורף. אני יכולה להתחיל, חבר? אוקיי, ברוכות הבאות לשיחות של נקבות. וואי, הרבה זמן לא הייתי כאן. אפשר להגיד שאנחנו מתחילות עונה חדשה, למרות שלא סיימתי עונה ולא התחלתי עונה, הכל כזה נובע מתוך איזשהו כאוס ורצף של החיים. הפרק האחרון הוקלט לפני המלחמה. נכון? אלון? בפברואר, ועכשיו אנחנו ביוני. אבל היה את הפרק עם קורין קיציס, אבל זה לא נחשב, כי זה היה פרק מאחד. קורין, אני אוהבת אותך. ואלון, נכון התגעגעת אליי? פרט ונמק. למה דווקא ראיתי שפרחת בפודקאסטים, שלא תתבלבלו, אני רואה מלא אנשים שמגיעים פתאום לפודקאסט, לקרבן של אלון, אני אומרת, שכח ממני, לא שכחת אותי, נכון? כפרה. דאגת לי, נשמה שלי, הנה חזרתי. ואני מרגישה שאני חוזרת אחרת. אני לא יודעת להסביר בדיוק למה. מעניין אם אתם תגידו לי, אם אתן מרגישות אותי אחרת. עברתי, וואי, אני עוברת שינוי מה זה גדול, שתכלס עוד אין לי אומץ לדבר אותו הרבה, אבל בואו נראה אם אנחנו נגלה אותו ביחד. ורגע לפני שאני אציג את החברה שבאה לדבר איתי היום, שהנוכחות שלה כאן מרגשת אותי מאוד, תכף תבינו למה, אני אגיד שתכף, אני לא יודעת מתי הפרק יתפרסם, אז אני לא יכולה להגיד לכם זמן, אבל יש לנו מפגש קהילה בנטף, שאנחנו מדברות שם על כסף ואימהות, על הכוח של אימהות להגשים את עצמם ולעשות כסף מתוך מבט של נקבה. זה מפגש שהוא לא קצר, הוא יום ארוך, ואנחנו שמות לכם כאן את הפרטים, ואתם יכולות או לקנות כרטיס ספציפית למפגש, או לשלם את אותו המחיר ולבוא לחודש של המפגשים. כמובן שאני ממליצה על האפשרות השנייה, אבל תראו מה נכון לכם, וזה הולך להיות כיף, זה בנטף, זה יום ארוך, זה עבודת גוף, זה מפגוש נקבות, זה להתחבק איתי, בואו להתחבק איתי. אני צריכה חיבוקים. וזהו, זה מה שיש לי להגיד על זה, ועכשיו אני רוצה להגיד, ברוכה הבאה, הילה. שלום. את יודעת שזה ממש מרגש אותי לפגוש לפודקאסט אישה בהיריון, זה פעם ראשונה שזה קורה. אני האישה בהיריון, כאילו. את האישה בהיריון, וואי. ואנחנו יכולות לדבר על מנהיגות של נשים, או שזה גם הנושא שעכשיו אני עסוקה בו בקהילה. כאילו, יש כזה 4 שערים בקהילה, הראשון זה גוף ומיניות, השני זה זוגיות, השלישי זה כסף והגשמה, והרביעי זה אימהות ומנהיגות. ואני מרגישה שבפתח של השער הזה, חסרים לי כל כך הרבה מילים להסביר מה אני מבינה. והיום בבוקר קראתי את התזה שלך, נגיד, נקרא לזה ככה. כן, כן. פתאום אמרתי, וואי, אלוהים, זה כמו שלפעמים אני קוראת את הקבלה, ואני מרגישה שאוי, הם מדברים את מה שהרגשתי בלידה, את מה שאני, אז כאילו ממש הרגשתי שאני כזה, את נותנת לי מילים לדברים שחסרים לי מילים בשבילם. אז בואי רגע תספרי לנו מי את, ומה שלומך היום, וכל מה שאת רוצה. וואו. אני אתחיל ואספר שקוראים לי הילה סמו, ואני נשואה לאופיר, ולא החלפתי שם משפחה, והזהות שלי הייתה לי ממש משמעותית, והמלחמה אנחנו כבר ב7 מלחמות, כאילו מי זוכרת איזה מלחמה אנחנו עכשיו, אבל 7 באוקטובר שהתחיל את רצף המלחמות, עשה אצלי טלטלה ממש משמעותית, כי במקביל 7 באוקטובר נכנסתי להיריון. כאילו, אני הבייבי בום, זאת אני, ממש. תראו אותי, פעמיים. אני בייבי בום בפעם השנייה. כן, כן, והראשונה הייתה כל כך כאילו, בסמוך למלחמה, שזה היה, זה בייבי, ככה זה נראה. אז אני אומרת את זה, כי הרבה פעמים ביחס למלחמה, אני מרגישה שהאימהות שלי והמלחמה הם נהיו כזו סרוגות אחת בשנייה. ולהבין מי אני כבת אדם מתחדשת בעולם מתפרק, ולהבין מי אני כאימא בתוך עולם כזה שקוראים בו מלא דברים נורא מוזרים. כאוטי, עולם מאוד מאוד כאוטי. ונשברים ומתפרקים,
ומפורקים, אני חושבת שזה הופך, זה הפאזל שמרכיב, הולך ומרכיב את החלקים שלי. כן. אני מנסה להקשיב לתצריף המאוד מוזר הזה, והמאוד ייחודי, והקולות שעולים מהקרקע ומהעולם ומהאוויר ומהשמיים, שכאילו נאספים סביבי ומתחילים להסביר לי מה אני עכשיו ואיך זה עכשיו, ומה זה האימהות הזאת שכל כך שונה מאיך שדמיינתי אותה. כאילו, אפילו יש כמה שערים בכניסה הזאת לאימהות. חשבתי בדרך לפה, רגע, אז כמה זמן אני אימא? 2? חשבתי על זה שאני 2 פלוס הריון אימא. בעצם כמה זמן הולך להיות ההפרש ביניהם? יש 2. וואו, ממש. גם לי יש הפרש של 2. זה צפופים, זה וואו, אחד דבר. כן, זה ממש... ומאיפה את באה היום בבוקר? השארתי לילדה שלנו קוראים אלמה, שזה בארמית עולם. זה נורא חמוד, עכשיו לאחרונה אני אומרת לה, מה השם שלך? אז היא אומרת, שם? אמרת לה, כן, אז היא אומרת לי, עולם, כי אלמה היא לא מצליחה להגיד, זה כל כך חמוד. והילדה שלנו שקוראים לה אלמה, היא ממש, דיברנו על זה הרבה במסיבת בת שלה, על מה זה לייצר עולם בתקופה שעולמות כל כך נחרבים. אז אני באה מלהשאיר אותה עם אופיר, והם עושים להם איזה בוקר כיף, בדיוק ראיתי שהיא נרדמה, שזה לא קורה בשעות האלה. וזה פלא בלתי מטורף, בלתי נתפס, זה מטורף הדבר הזה שיש לי ילדה בבית. כן. להגיד את זה, יש לי ילדים, תכף יהיו לי ילדים ברבים. מטורף. וואו. זה משנה את החיים ממש. וואו, איזו חוויה קיצונית. וגם את המילים לאיך אימהות משנה לנו את החיים עוד אין לנו. כאילו אני מרגישה שזה, אני אומרת שאימהות זה פרופסורה. ופשוט זה כמו תארים שאת מקבלת, אבל אף אחד לא רואה, הם שקופים, אבל זה תארים של חוכמה. שכל עדה מביאה לך משהו שלא היה בך קודם, ואת צריכה להסכים לקבל אותו, וזה משנה אותך מהיסוד. וזה כל המהות שלנו, אנחנו נורא משתנות בלידות ובכלל בחיים. נכון, שמעתי אותך אומרת שמה כל לידה שלך עשתה... מה כל ילד הביא לי. הביא, כן. כן, אני חושבת שזה הדרבון, אני זוכרת שבאתי למטפלת שלי, וכזה הייתי בהיריון הרביעי, והייתי שבורה מהתחת, כאילו הייתי במצב נורא, את כאילו ילדים והיריון ועסק. והיא אמרה לי, שרה, את רוצה עוד ילדים? אמרתי לה, כן. אמרה לי, אבל למה? תראה, look at you, מה יש לך? אמרתי לה, אין דבר יותר חי ואמיתי ומפקח ומדייק אותי מלהיות אימא. וזה הכי קשה לי בעולם, ואני בדיוק לפני כן צחקנו על כמה אנחנו שונאות, סליחה על המילה, נשים שכזה אוהבות להיות בהיריון, וחוזרות לגוף שלהם מיד אחרי לידה. זה לא הסיפור שלי. ועדיין אני מבינה שהאימהות היא הכוח הבראשיתי הכי יסודי גם של השפעה בעולם. זאת אומרת, זה לא כזה הכי כיף לי להיות אימא. זה הכי טוב לעולם ולהגשים את המהות שלי, להגשים את השור שאיתו באתי. מטורף. אני חושבת על זה לאחרונה, זה הריון עם בן, שזה בכלל אירוע. כן, יש לך בולבול בתוך הבטן. אני הולכת ואני אומרת את זה לאנשים, אני לא מבינה איך הם לא מתעלפים. זה הזיה פראית. כן. מה שגרם לי לחשוב, שאם אנחנו גם את הגברים של העולם יולדות, איך אנחנו עדיין לא שולטות בעולם? ממש. הם לא יולדים את עצמם. כן, כן. כל פעם, אני כל פעם אומרת את זה, וכל פעם זה מפליא אותי, ואני שומעת את הטון הזה שעולה לי, איך אנחנו עדיין שניוניות למציאות. זה לא הגיוני. אנחנו מביאות אותם. זה מאיתנו. ויתרה מזאת, ביולוגית, כל גבר, כל זכר התחיל כנקבה. נכון. עד שבוע 10. What the fuck? זה פסיכי. בדיוק סיפרתי זה לבן שלי, אמרתי לו, תסתכל שיש לך על הפין פס כזה. הפס הזה זה סימן שפעם זה היה פוט. והוא ממש הקשיב לי, וזה היה חזק. זה בלתי נתפס. כן, וזה גם, אני חושבת שזה בעצם מה שאת אומרת, אני אגיד מה זה עושה לי, זה בעצם אומר שנשים תופסות את עצמן כקורבן בעולם. זאת אומרת, המציאות היא גם מספרת את זה שאנחנו קורבנות במשך הרבה מאוד שנים היינו. אבל אחד הדברים ששינו את הנקודת מבט שלי זה להגיד, יש לי כל כך הרבה כוח שברור לי שעשיתי בעבר משהו שהשתמשתי בכוח הזה באופן לא הוגן למצב שגברים שלטו בי. זאת אומרת, לא הגיוני לי שבאבולוציה אני הייתי, אם אני זאת שמביאה חיים, ברור לי שהיה שם הרבה כוח. וכאילו, אני מרגישה שאנחנו בכלל בתוך דור כזה, שנשים יכולות להתחיל לקחת אחריות על הכוחות שלהן, ולהגיד, אני לא רק קורבן של המציאות. אם אני יוצרת את הבנים האלה, שבסוף
נלחמים, הורגים, פוגעים, כן, כולל הבנים שלי, אני רואה איזה אלימות, הבנים שלי בקלות יכולים להפנות אחד על השני, והיו תקופות שהייתי חסרת אונים מול זה. ולהגיד, לא, הם באו מהרחם שלי, אני אזכיר להם את זה, ואני אחנך אותם לאיך כוח הוא דבר מיטיב, כי אני לוקחת אחריות על הכוח שלי שם כרחם וכאם, אני רואה איך זה משנה את המבט שלי מתחושה של קורבנות לתחושה של כוח ואחריות ממש גדולה. אז עוד אפילו, אני מבינה את שיח הקורבנות שמתווסף לעניין, ואני אפילו הולכת צעד לפניו למציאות אוטופית. יאללה, אני אוהבת אוטופיה. ואני אומרת, בואי באוטופיה במקסימום. אם אנחנו מבינות את הכוח הזה, שזה הכוח, אנחנו יוצרות את החיים בעולם. יש לי 9 חודשים פור על בן זוגי ולהיות אימא. כי במצטבר בשנות האימהות שלי, יהיו לי שנים שלא אין. הרבה, גם הרבה. כולל כל ההיקשרות והענקה וטטטה. כל הדבר הזה. כן. ואם אני מסתכלת על האירוע הזה ככוח מכונן, אני אומרת, אוקיי, אני רוצה ללמוד איך הכוח הזה, יש לו היום אפשרות לתת לעולם מודל אחר, שמחליט החלטות אחרות. נגיד, בואי נלך על דברים איזוטריים כמו לנהל זמן. בואי נתחיל, כאילו, אני קראתי את התזה שלך, וממש סימנתי לי את כל הנקודות לכי על זה. כתבת, אני אגיד את זה עכשיו, אני אתן לזה הקדמה, ואני רוצה שנספיק לעבור על כל הנקודות האלה. בעצם אני השנה לומדת מדינאות וזהות, במכללה למדינאות למצטיינים, מקום מאוד ימני, שמרני, רציונליסטי, מלא גברים, ואני נמצאת שם בין מעט מאוד נשים יחסית, וגם אני בלא ספק האישה היחידה שמדברת את השפה של מנהיגות נקבית, בואי נקרא לזה ככה, ואני רואה איזה הזויה אני מרגישה שם. אוקיי? אנחנו יושבים לקבוצות שיח, ואומרים, מה היית משנה בחוק הזה והזה? ואני יושבת שם ואומרת, אני לא רוצה לשנות שום דבר בחוק הזה. כי זה חוק שהוא מלחמתי, אני בכלל רוצה שנגיע לאיזה... אחר. אפילו לא חדש אחר, כאילו אומרים, את רוצה לשנות את השיטה? אמרתי, לא בטוח, אולי גם, אבל בואו נתחיל מלראות על מה הצדדים מסכימים. והם מסתכלים עליי בשוק, הם אומרים לי, את מביאה משהו שהוא אוטופי, הוא לא קשור, אבל אז כל ה-20 דקות שהונחנו לדבר על זה, מדברים על מה שאני הבאתי. אבל יחד עם זה שאני מרגישה, וואי, זה הדבר הכי בסיסי מה שאמרתי כאן, מה יש לכם? אני מרגישה גם הכי תפוקה שם, אני גם מדברת על זה, הם חברים שלי, כן? יש שם עוזרים פרלמנטריים ויועצי שר, וכזה מלא אנשים שהם... ואני רואה איך המקום הזה של להיות בתוך מקום של דאגה, מרחב, כל הדברים שתכף נדבר עליהם, הוא גורם לי להרגיש מצד אחד בהירות, ומצד שני תפוקה רצח מולם. רצח, סתומה כאילו נעליים. ואז אמרתי לעצמי, אוקיי, אני רוצה שבשיחה הזאת תסבירי לי, כאילו שלנשים שנמצאות כאן, ונמצאות במרחבים מאוד זכריים, כולנו, או שרוצות לדבר את הקול שלהם, והן מרגישות תפוקות, כאילו, או מפחדות, זה אפילו לא תפוקות, זה כאילו, התחושה היא, מי תקשיב לי, וגם אני עוד מעט ידבר בהקשר הזה על הפוסט שכתבתי, על הרעיון של יובל וינר, ויצאו עליי ומה קרה לי מתוכו, אבל דווקא הייתי רוצה בזה תתחילי רגע בלהסביר לנשים שמקשיבות וגם לי, מהי מנהיגות של נשים, לא במובן המגדרי, אלא במובן הביולוגי, נכון? כאילו המיני או השורשי, שהוא שונה מאיך שהעולם מתנהל. ואני הסתכלתי על ההגדרות שלך, ששמת שם, כתבתי אותם, הם עשו לי סדר, שלא היה בי באופן הזה. אז לכי עם הזמן, אני איתך. אז קודם כל, אני מסגר שבעצם אנחנו מדברות על המחקר שלי, שהוא מוקדש להבנת תפיסות מגדריות ומוסריות של מנהיגות אזרחית נשית בישראל, ובעצם אמרתי לעצמי שאחד הדברים הכי בועטים במציאות שאני מרגישה עכשיו, כשהתחלתי את המחקר הזה לפני 2.5, היה אימהות החטופים, ובתוכם יש 2 אימהות שהפכו למנהיגות ברמה בינלאומית מוכרת, הם הוכרו על ידי טיים מגזין וה-BBC, שזה עינב צנגאוקר ורייצ'ל גולדברג פולין. קודם כל אני אגיד עליהם, מה עשיתי במחקר הזה, אני אספתי את כל סרטוני המדיה שלהם, בעמודים להחזרת הבנים שלהם, במשך 1.5 שנה, וניתחתי את התמות שעולות מהסרטונים האלה. זה נאומים, זה ולוגים, זה הופעות בראיונות, זה הפגנות, כל הדבר הזה. והדבר הכי משמעותי שקרה לי זה שאני הרגשתי חונכות לאימהות. סוציאליזציה. שאימהות החטופים חונכות אותך להיות הן אימא. מלמדות אותי מה זה להיות אימא. בזמן שהילדים שלהם לא נמצאים, בזמן שהילדים שלהם, ואת רק הופכת להיות אימא, או אימא לזה סקס. ואני בהיריון, ואז אני מחזיקה ילדה קטנה, בת 1.5 חודש, והירש נרצח בשבי, ואימא שלו עושה את ההספד
האלמותי, עם המילים שלא ברור לי מאיזו גלקסיה הביאה אותם. מה תגידי מה היא אמרה? כל השפה של רייצ'ל זה שפה שאני אומרת, וואו, זה היהדות האימהית, המגדרית, החדשה שאני רוצה לדבר. אבל השפה, הדבר הכי מכונן בעיניי בהספד, שאני חושבת שהוא הרבה אנשים לקחו אותו כנקודה, זה שהיא משחררת את הירש. נכון, היא אומרת, לך ילד שלי. כן, היא אומרת לו, you are finally, וכמעט זועקת, free. והדבר הזה, אני זוכרת את עצמי מחזיקה ילדה קטנה, ואני אומרת, אומייגאד, הסיפור כאן הרבה יותר גדול מהסיפורים הקטנים. ועוד אנקדוטה כדי להבין למה בכלל הן מעניינות אותי, מה קורה כאן. עינב צנגאוגר קיבלה מאוניברסיטת תל אביב, תואר דוקטור של כבוד, לשם כבוד, על הומניות וסולידריות. ואנשים לא כל כך, הומניות... הרבה אנשים ממש יצאו על זה. לא כל כך בעניין זאת מחמאה, כן. לא הבינו, היא סולידריות, כן. היא שצעקה, שכיללה, והיא כזאת דמות כוחנית. ואחד, שמעתי איזו שיחה מאוד מעניינת, עם כזה דמות ציבורית, שהוא גם במקרה רב, אבל זה לא כזה. אני גם שמעתי את השיחה הזאת, אני זוכרת את השם שלו, אבא של... כן, תמיר גרנות. תמיר גרנות, כן. ואני אגב מאוד אהבתי את מה שהוא אמר. אני גם מאוד אוהבת אותו. כן. אבל הוא דיבר ואמר, אפשר להבין את כל מה שהיא עושה כצער של אימא, אבל מפה ועד דוקטור לשם כבוד. ואני רציתי להגיד לו, הפוך, מותק. כל מה שהיא עושה זה לא כצער של אימא. היא לוקחת את הצער של אימא והופכת אותו לשפה ציבורית במרחב חסר השפה שלנו. שהוא רק בשפה רציונלית של מחיר ושכר, מותר ואסור, שחור ולבן, טקטיקות רציונליות אינסופיות, שמסתירות כאוס מוחלט, שאף אחד לא מראה את הכאוס, ועיניו, עם כל הקושי, יש לי גם קושי איתה, שמה את הכאוס בפרצוף של כולם, את האימפולס הנקבי האימהי הראשוני, המקלל, זה צרכת האישה הנלקחת כאילו על כל חלקיו, וזה משהו שמאוד הערכתי את האומץ שלה לעשות את זה. ואז אני מסתכלת. זה לא אומץ, זה יהיה נורא להגיד שזה אומץ, לא הייתה לה ברירה. זה אמת ערכית, זה מוסר, ולכן אני חושבת שמה שהן עושות כל כך מהפכני בעומק. וזה מדהים שחיברת ביניהם, שהם אנשים הכי שונות שאפשר לדמיין. על פניו. כאילו, אני לא יכולה לראות אותן חברות בשום גלקסיה וצורה, הן כל כך שונות, גדלות, תרבותית וזה שונות. נכון. ואת מחברת את שתיהן כשתי מודלים של השראה, שזה מדהים. שעושות בעיניי הרבה דברים מאוד דומים בשתי שפות, אבל כן, אסטרטגיות שונות אותו שורש. המקור מאוד מאוד דומה. הן לוקחות את המציאות ואומרות, בואו נעשה ניסוח מחדש של סדר היום הערכי שלנו. כן. בואו נבין מחדש מה זה זמן. מה זה זמן? תפיסת הזמן שלהם מאוד מיוחדת. בעצם שתיהן מדברות על הדחיפות בצורות מאוד שונות. עינב, אנחנו מכירים את כאילו, מי ששמע קצת, שמעה את עינב, יודעת שהיא מסיימת הפגנות בעת כולם עכשיו. כל התפיסה העינבית של זמן, היא של זמן קוראים לזה קיירוטי, זמן עכשווי. עכשיו, הנקודה הזאת היא הנקודה הקריטית, ולכן היא תמיד תשתמש בטרמינולוגיה כזאת. זמן זה הווה נוכחות כאן ועכשיו, אין זמן אחר. מיד, זאת הדקה הקריטית, לא עוד שעתיים, לא עוד עכשיו. וקודם כל, כשמדברים על חטופים, זה נורא חזק, כי אנחנו יודעים שאנשים מתו בדקות. זה לא תלוש. לבחירה של 5 דקות, כאילו זה באמת כאילו... לכאן או לכאן. לגמרי. ורייצ'ל, היכולת שלה לנסח שפה כזמן מתמשך. כאילו לספור את הימים, כמו, לא יודעת, אנחנו סופרים בחופה, אומרים כמה זמן עבר מאז ספירת העולם. בספירת העומר אנחנו אומרים כמה זמן בספירת העומר. כאילו מעטה את הזמן אפילו. היא כזה, לוקחת את הפעימות של השעון, ועושה אותו יותר לאט, ותשימו לב יום עבר. טק, תקלו את זה על הדש. נכון. enduring time, אני אוהבת לקרוא לזה. אבל בעצם רגע, מה שאני קיבלתי שקראתי את מה שאת אמרת, זה, אני הרבה פעמים אומרת לנשים, אתם לא מתמחרות את עצמכם לפי שעה. כשאני מדברת על פרנסה של נקבות, אני אומרת, לתמחר את עצמך לפי שעה זה סבבה, תעשי את זה, זה הקצב של העולם, אבל את לא יכולה להתייחס ככה לכסף שלך, כי את יכולה שעה לעבוד, ואת יכולה שעה אחר כך לקפל כביסה, ולשבת להעניק בתוך מרחב אינסופי, ואז פתאום הזמן שלך, הערך של הזמן שלך מרגיש כל כך אחר. כאילו אם אני יכולה, אם אני עכשיו, לכן נשים מרגישות הרבה פעמים אחרי הלידה כל כך הרבה
חוסר וקושי, כאילו אני לא יעילה, אני ישבתי עכשיו, אתמול חברה שלי סיפרה לי, הוא יונק ממני 3 שעות, אני לא יכולה לזוז, האישה הכי פעילה בעולם, ויש לה עסקים, ויש לה זה. אני אומרת לה, את לא מבינה, זמן זה כאוס, זה לא באמת מה שסיפרו לנו, שעה, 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 שעה. זמן זה הרבה דברים, זה זמן של נקבה, תתמסרי לזה. אנחנו גם רואות את התפיסה הזאת היום, אנחנו רואות שינויים נגיד בעולם העבודה, כאילו הדבר הזה של משרה מלאה, שבו את מחממת כיסא בשביל לתת תפוקה, הולך ומשתנה. כן. אני תמיד אמרתי על עצמי כעצמאית, שכשאני הולכת לשוק ונפגשת עם מוחמד שאני קונה אצלו ירקות, פתאום יש לי השראה שלא הייתה לי 5 דקות קודם לכן. כן, כאילו... המפגש עם העולם מעורר אצלי מחשבות, ואם משלמים לי על תהליכי חשיבה, אז אני עושה אותם. בשוק, או בדרך שאני אוספת את הילדים שלי מהגן. או שאני רואה פרינט יפה בחנות, ואני אומרת, וואו, פרינטים. כן. נכון. כאילו הדבר הזה שמנסים לכמת אותו, את הזמן ולהפוך אותו, עכשיו גם זמן, זה הדבר הכי יקר שיש לנו בחיים, זה המשאב היחידי בחיים שלנו שהוא לא חוזר, כאילו תמותי. אז הדבר הזה שאני אלך ויהיה שכירה ויעבוד 10, 12 שעות ביום, וירגיש ככה שאני מממשת את עצמי, זה לקחת את הכוח הבסיסי הכי גדול שלי. נכון. וזה גם בכלל תודעה של פיצול, שמוח של גברים עובד בצורה של קופסה, סיימתי לעבוד, אני הולך הביתה, נכון. סיימתי לעבוד, אני עושה סקס, בסקס גבר בדרך כלל לא יחשוב על עוד דברים, ונשים, כל הקופסאות פתוחות כל הזמן, אני עובדת תוך כדי, אני חושבת, המולטיטאסקינג הזה מתבטא גם במוח שלנו. נכון. ואז בהקשר הזה רגע בכלל להגיד, ההשפעה שלך בעולם והמנהיגות שלך בעולם, היא לא דרך תפיסה של זמן ליניארי. נכון. של התקדמות ליניארית, שעה אחרי שעה, תועלת אחרי תועלת, ככה את תצליחי. יש כאן סיפור אחר. ברור, הן אומרות, בוא נעשה שינוי. אז זה לא ברור, תסבירי רגע את הדבר נכון. הזה, זה לא ברור. אז בואי נעמוד עליו. המוח שלנו, האטמוספירה הרווחת, כאילו אנחנו חיים בתוך עולם כל כך זכרי, שלהוציא את הראש מהמים ולהסתכל על זמן באופן אחר, זה לא נתפס. נכון. אז תסבירי לנו את זה רגע. אנחנו מאוד אוהבות ורגילים להתייחס לזמן כאל שק שנצבר. השעות של היום הלכו אליו, ומה הספקתי למלא בשק. אני חושבת שכשמדברים על לעשות שינוי, או שמדברים על רגע, מה זה בכלל האירוע הזה שנקרא זמן? אז היופי בשיטות של שתיהן שהן מציגות, או משתמשות בהן, זה שיטה שאומרת, מה זאת אומרת, הזמן נצבר? לאן הוא הולך? זה לא מתבזבז, זה לא חומר מתקלה, זה חומר שהוא בסיס לשינוי שקורה. השאלה איך אני עושה את השינוי. ואחת מהן אומרת, עכשיו עושים את השינוי, זה הרגע. אין הזמן שהיה, הזמן שיהיה. זה גם הדבר הזה שכאילו כל הממשלה וכל הדיבור היה, נעשה עסקה בפעימות. קבלת החלטות לאט לאט. 3 המטרות של המלחמה, החזרת החטופים, חיסול עזה, שמירה, כאילו, ובסוף גם לא הצליחו לעשות את 3 באופן שלם. ברור. אבל זה כאילו כל הדבר הזה של לנסות לכמת את הזמן למציאות של סדר ותהליכים, ו1, 2, 3, להכניס את זה לאקסל, לבין נשים שעושות לא. עכשיו. מה אתה מבלבל את המוח? סליחה. ואם אנחנו מתחילות, נגיד, בואי נחזור לסיטואציית הלידה הכיפית. יבוא מיילד ויגיד לך, רופא, ללידה. היה לו הרבה רופאים, פחות כיפים. עוד שעתיים, מה זאת אומרת? מה זה יעזור לי עכשיו שאתה מציג רצף? שזה גם שטויות. אתה איך אני ילדתי? אני בלידה הראשונה, מיילדת הסבירה לי את התהליך של הלידה, שלב לא טלי, שלב פעיל, שלב שטויות. אני הייתי בצירים מתמשכים 3 ימים לא ברורים, בלי שום סדר. שום סדר לא היה, שאני אומרת, ניסיתי לתזמן באפליקציות, עוד הייתי אז באפליקציות. אל תעשו אפליקציות, כאילו לא יודעת, לי זה היה שטויות. בסוף הגעתי לחדר לידה, הייתי 2 שעתיים שלמות, והלידה הראשונה, בלי צירים בכלל. פשוט שכבתי ככה, המיילדת נלחצה, והכניסה, והייתה ממש אלימה כלפיי. אלימה, אני לא רוצה, אם את בהיריון, אני לא אספר, אלימות הכי קשה שיכולה להיות. פיזית. כי היא, בלי צירים, תדחפי. לא אכפת לי אם יש לך צירים או לא. האגן שלי, מאז חווה משהו, שהוא לא חווה באף לידה אחר כך, שלא חזר לעצמו. שכאילו, מה זה לא חזר לעצמו? ריפאתי את זה ממש, אבל זה כאילו, זה הסימן היחיד שיש לי בגוף מלידות. כי כל שאר הלידות, באתי אליהם, ושחררתי את המימד של זמן. אז כל לידה, יש לי 2 שעתיים, ממש. תקועות כאלה. זה לא תקוע. כאילו, משהו קורה. הגוף שלי נח לגמרי. אני אוכלת בורקסים. פתיחה מלאה. את רואה אותי יושבת בפתיחה מלאה, הראש כאילו ירד למטה. ואת בשלך. אני אוכלת בורקסים עם רגליים פתוחות, ומחכה ללידה. אז אחרי 2 שעתיים, אם לא מפריעים לי, ואם אני לא בלחץ, בלידה האחרונה זה היה הכי מדהים, אני פשוט תוך כמה דקות, טק. זהו. זה הגוף שלי, זה הזמן שלי, זה הקצב שלי. את יודעת כמה שנים לקח לי להסכים לזה?
אבל תראי איזה רק יופי. בלידה האחרונה, הבנת שזה מה יכולתי להגיד, את לא ליניארית, את לא תפוקה שהגוף שלך 3 ימים עובר צירים ואת לא זה. רק בלידה הרביעית הסכמתי, וכל לידה הייתה שלב בזה, להגיד, זאת מי שאת, וזהו. וזה בסדר. זה לא טוב או לא טוב. ועם זה לעבוד. מה זה אם זה נעבוד? עם זה אני אביא חיים לעולם, ובעונג, הלידה הרביעית שלי הייתה מענגת ברמות מטורפות שאני מתגעגעת אליה, וואו. כי היה שם רק עונג בלידה. אף אחד, אותה מיילדת שבלידה הראשונה הייתה אלימה כלפיי, הגיעה גם בלידה הרביעית. האקדח הופיע שוב. ואמרתי לה, כפרה. זה היה אגב שתי הלידות היחידות שלא ילדתי בבית. זה היה במקרה, כי גם ילדתי במלחמה. אמרתי לה, לא להיכנס לחדר, זאת הלידה הרביעית שלי, תודה. ביי. הייתה בחוץ. לא מבינה איזה, אני לא אפרט כאן, הייתה לידה מדהימה. הכי מהנגד שיכולה להיות. עונג, ואני ילדתי בסבל רצוף, כן, תזכרו את המערכה הראשונה, שנייה ושלישית. אבל תראי, בואי ניקח את הסיטואציה הזאת ונמשיג אותה בהקשר הזה של זמן. מה בעצם קרה? ביטלנו את התפיסה הזאת של מאיפה זה בא ולאן זה הולך. נכון? היא לא רלוונטית כרגע. והסתכלת, אנחנו מסתכלות ברגעים כאלה או על הרגע הזה ממש, או על כל ה-enduring time, הזמן המתמשך שהביא אותי לפה. ואני מבינה בתוכו שאני משתנה. מה רייצ'ל הרי עושה עם הסלוטייפ? מי חשב על סלוטייפ, שזה הפך לתנועת המונים? הסלוטייפ עם המספרים המשתנים. מה היא אומרת? נייר, זה לא סלוטייפ. כן, בישראל אין לזה כל כך שם, ואצלם זה כאילו טייפ קוראים לזה. טייפ, זהו. אנחנו הכל סלוטייפ, למרות שזה לא שקוף וזה וזה. ואז היא מסתכלת ביום, היא עושה את זה ביום 27. היא מבינה את זה מהר. היא אומרת, תמונה מקפיאה. אני לא מקפיאה את הילד שלי בזמן. כמו שאני משתנה, גם הוא משתנה בשבי. ולכן נספור את הימים ונרגיש אותם. ואני חושבת על, כאילו, בואי נעשה חוויית סוף הריון. כל יום את יודעת שהוא עבר. לא כי עברו 12 שעות ביממה, כי הוא עבר, הרגשתי את היום, קמתי איפה הבטן למעלה או למטה, או ככה, להרגיש את הזמן ולפעול בתורו באופן קונקרטי ברגע הזה. לא לרגעים הבאים. ימימה אומרת את זה על ימימה אביטל עליה השלום, שהיא אור גדול בעולמות, אומרת את זה על צירים. כאילו כשאין לך ציר, אז את לא בזמן עבר שהיה ציר, ואת לא בזמן הווה, שיהיה ציר עוד רגע. עכשיו אין. וואי, את זוכרת את המשפט שלי? ימימה הוא ליווה אותי ממש בלידה האחרונה, אני לא זוכרת אותו. וואי, את זוכרת? וואי, איך בא לי להקריא אותו עכשיו, כי הוא מרגיש לי מה זה רלוונטי. אני מבטיחה שאני, יש איזה משפט שמי ששלחה לי, בלידה השלישית והרביעית, זה היה המשפט שלי כל הלידה שפשוט שיננתי ואמרתי, וואו. וזה ממש היה לי חזק, ופתאום הזכרת לי אותו. וגם אני רוצה, אני מבטיחה שאני אשים את זה כאן למטה, וגם אני אגיד שבדרך לכאן, בעקבות מה שעברתי בימים האחרונים, שכתבתי פוסט שעורר הרבה שערה וזה, אז אני לא יודעת איך זה קרה, אבל חזרתי לשמוע שיר ששמעתי בלידות שלי. וזה כאילו, והשיר אומר, זה שיר של דנה ברגר, שמעתי אותו גם בדרך לכאן, עכשיו בבוקר, ואני לא יודעת למה, זה שיר ששמעתי בעיקר. והוא אומר, שום סלע לא יזיז אותי מכאן, ושום טייקון לא יהפוך אותי, אני רוצה רק פה. אני רוצה רק פה. לא זוכרת. אני אשים גם את הקישור לשיר. וזה פשוט כאילו שיר שאני הייתי, בלידה השלישית הגעתי לבית חולים, וזירזו אותי, והזיזו אותי, ואני שמתי את האוזניות ואמרתי, לא, אני כאן, ואני, שום דבר, והכוחות הזכריים שפעלו עליי שם היו חזקים, כוחות, עזבי זכרים, נשים, אבל קשות, תפיסה של זמן מאוד ליניארית, מאוד עכשיו את עושה את זה, ועירוי וטה, ואני לא הסכמתי. פשוט התכנסתי לתוך עצמי, שמתי את האוזניות, ודמיינתי אותי יושבת על ענף, כמו איזה לביאה כזאת, ופשוט בוהה. ושום סלע לא יזיז אותי מפה, ומפה היה כאילו, מהזמן, הרגע הזה, שהוא בגוף שלי. זה פתאום להסכים להיות כבדה. אני חושבת שהרבה נשים קשה להם להיות כבדות, להיות נוכחות בזמן שלהם בגוף ולהקשיב לו. אנחנו נורא רודפות אחרי הזמן החיצוני והליניארי ופועלות על פי המערכות. וזאת חוויה כל כך חזקה ללדת מתוך הסמיכות של הזמן האחר הזה. וכאילו, שאני רואה אנשים שהם נגיד נמצאות בפורומים, בטלוויזיה, בערוצי תקשורת, בכנסת, אני רואה איך הם בלחץ של זמן, של המערכת, של להתאים את עצמן כל הזמן, לטה, דברי ישר, דברי מהר, תהי ליניארית, תהי טק. אז בכלל, אני שומעת בשתי הפעולות שלהם, יציאה מתוך המרחב של הזמן, אני אקרא לו הזמן המערכתי, בסדר? כי אני אנרכיסטית. אבל את יכולה לקרוא לו, כאילו, אני מבין, זה... לא, אני קוראת לו זמן מקבלי ההחלטות. כי לא רלוונטי.
כן, זה לא, הדבר הזה של זמן אסטרטגי ומערכתי ורציונלי, לעומת זמן שהוא קצב נקבה, שהוא לא, שאתה לא תמיר אותי ותקמת אותי, המערכת לא. זה חזק. זה בכלל ההסכמה אפילו לדבר לאט. נכון, או בכלל לחשוב או לאט. לשתוק. או לשבת, את הרבה פעמים מלמדת ואני שותקת, ונשים אומרות לי, כאילו מסתכלות עליי, והן קצת כזה מחכות שאני אגיד, שילמתי, ואני אומרת, רגע, אין לי, אני צריכה שקט, כאילו, אני צריכה שקט, אני לא יודעת מה להגיד, אין לי מה להגיד עכשיו, אני צריכה להרגיש. ואין לזה רשות בכלל בעולם לדבר הזה של... שמזה באמת התחלת, של המקום הזה של לדבר במכללה למדינאות, וכולם, גם גברים, אבל אפילו אם הם לא, כולם מדברים אחרת, וצפוי על מה לדבר, ואיך לדבר, ופתאום בתוך המרחב הזה להגיד דברים שהם לא, אולי נשמעים לא קוהרנטיים, או לא בשפה. הם לא קוהרנטיים נקודה, כן. והם לא בשפה. והם לא מדברים, הם מרגישים כמו דברי חולשה. בכלל אני מרגישה שאני מדברת את שפת הנקבה בתוך המרחבים האלה, מסתכלים עליהם ואומרים לי, עכשיו הם גם ממש מקשיבים, הם חמודים, הם מדהימים, אני מתה עליהם, הם חברים שלי. אבל כאילו, זה בכלל כזה, מה אני עושה עכשיו עם מה שאמרת? כאילו, איך אני עכשיו תוקע את זה? זה לא קונקרטי. נכון. ואז אני מרגישה שם הרבה פעמים מדהימה, אבל גם ממש תפוקה. וגם אני רואה איזה פערים, אני חושבת שזה ממש קשור לפערים בתפיסת הזמן. אז זה גם זמן, וזה גם באמת מעביר אותי לחלק הבא שמצאתי של ערכים, של אפילו בטרם שאני אכנס אליו, יש פמיניסטית צרפתייה שאני מאוד אוהבת, קוראים לה הלן סיקסו. אוי, והיא כתבה, אני חושבת שזה ספר שקוראים לו צחוקה של המדוזה, והיא כותבת על כתיבה נשית. זאת אומרת, אני לא כותבת בשביל שתבינו, כאילו, אני סיימתי לחיות בעולם בו אני כותבת כמו שצפוי ממני לכתוב, כדי שזה יהיה קוהרנטי, רציונלי, בהיר, ברור, מובן. אני כותבת את מי שאני, וזה אינטואיטיבי, וזה חופשי, וזה... ואני חושבת על שלל המושגים האלה, בתוך ההקשר הזה המגדרי עם ההיא, שאימהות זה... לי אימהות נותנת אור אחר למגדר, זה פחות נשים גברים, זה קטגוריה אחרת, שדרכה אני בוחנת את הדבר הזה. ומה זה בתוך מלחמה? רגע, לי קשה עם המילה מגדר. אני הנחתי, כי את בצד של הנקבות. את יודעת מה? בואי תסבירי לי למה נקבה, ואני אסביר למה מגדר. סבבה. אני אגיד למה מגדר, למה נקבה ולא מגדר. כי מגדר זה דבר תרבותי וחברתי ומשתנה. זאת אומרת, מגדר זה איך מצופה מאישה, או איך אישה אמורה ומתנהגת תרבותית בתוך העולם המערבי עכשווי היום. לפני 300 שנה מגדר היה משהו אחר, והיום מגדר זה משהו שאיבד את החיבור שלו למין, לזהות מינית, לא לזהות, אלא למין שאיתו נולדת, והפך להיות משהו שהוא מאוד משתנה. העולם המגדרי הוא מאוד נפוץ היום. אז בתוך זה אני מרגישה מבחינתי מגדר הפכה להיות מילה שמנותקת משורש, היא טרנד, והיא טרנד חולף. כי עוד 100 שנה ידברו על מגדר באופן אחר לגמרי. מין לעומת זאת, זה הביולוגיה שלי. הביולוגיה שלי היא השורש שלי. זה אומר, יש לי נשמה. אני גם אישה, אני גם מגדר. אני מתלבשת כמו שמצופה, אני רוצה להיות רזה כי מצופה ממני להיות רזה. האישה היא המוציאה לפועל של הנקבה שאני, אבל היא לא יכולה להיות מנותקת מהנקבה שאני. ועכשיו אנחנו חיות בתוך טרנד, שבו להיות אישה זה הדבר הכי, זה כמו תהי אישה, זה כבר הפך להיות תהי גבר. זה בואי תהי נורא חזקה, תביאי את הכוחות שלך, אבל אני לא רוצה להיות, אני אישה, כי יש את החלק הזה בתוך הזהות שלי, אבל אני קודם כל נקבה, ונקבה זה קודם כל להסכים להיות עם נקב, זה להסכים להיות עם פוט, זה להסכים להיות עם רחם, זה להבין שהכוחות הראשונים של האישה, הם חייבים להיות מחוברים לכוח הנקבה. אז אין לי בעיה להגיד מין ומגדר. מבחינתי שתי אלה הם דברים שעולמים אחד את השני. אני קודם מין, ומתוך זה משתמע שאני המגדר של האישה, שזה הגדרה חיצונית, זאת לא הגדרה פנימית. ואז לדבר רק בשפה מגדרית, זה כמו שנדבר על תרבות, ולא נדבר על תרבות של עצים היום, אבל לא נגיד מה זה עץ. אז חשוב לי שתגידי, תסבירי לי מה זה עץ, ואז תגידי מה זה עצים היום. אבל אי אפשר לנתק, מבחינתי אי אפשר לנתק מין ומגדר. אז זו חתיכת סוגיה, שמורותיי ורבותיי כבר דיברו עליה רבות, אני חושבת שאחד הדברים שאני עושה מול זה, הוא לדבר על... את מדברת על אימהות ומדברת על זה כמגדר. אימהות זה מין. אז אחד הדברים שאני מדברת עליהם, נגיד אימהות, או להיות, מה זה תודעת סבתא, או מה זה תודעת אישה זקנה שכבר הלכה בעולם, ויש לה knowledge כזה, יש לה wisdom, יש לה חוכמה שהיא לא... זה לא לכתוב עכשיו ניירות מדיניות. אז איך זה מגדר? אז אצלי אלו הגדרות מגדריות, והן לא הגדרות מיניות, כי זה שנולדת עם
המין הזה זה לא הופך אותך להיות האישה הזאת. אז מה הופך אותי להיות אישה? אם מין לא הופך אותי להיות אישה, מה הופך אותי להיות אישה? אני חושבת שזה אחד הקשרים היותר מורכבים שהעולם שלנו נמצא בתוכו, כי מצד אחד אני שומע, הטענה שלך היא, אני רואה אותה, הייתי בארצות הברית איזו תקופה, ואת אומרת, בונה, מה הולך פה? מה זה? מי זה? את מי אני רואה? מה זה אומר? מה זה הטרנדיות הזאת של מגדר, שאפילו טראמפ כזה אומר, רגע, בוא נבטל את כל השפה הזאת שלכם. מה זה אפילו? טראמפ הוא הכי כזה שומר. כן, שומר חזרה הגדרות. אז מצד אחד אני יכולה להיות שותפה לבלבול. מצד שני, אני כן רואה איזשהו מרחק בין התפיסה של מה זה נגיד, מה זה להיות אימא, על התפיסה של מה זה להיות אימא, כלומר, זה שאימהות הן עושות ג'אגלינג אינסופי של מולטיטאסקינג. אני לא חושבת שיש לנו מוח יותר גדול שיכול להכיל את הדבר הזה. אבל כן, יש מחקרים שמראים את זה, חד משמעית, שמוח של אישה אחרי לידה. מה שאת אומרת בקצה שלו, אומר, מין ומגדר זה לא תמיד בא ביחד, זה לא חייב לבוא ביחד. ואז אם יבוא עכשיו גבר, שנולד בגוף של זכר, עם בולבול, הוא יגיד, אני אימא, ואני מכיל את כל... כאילו בקצה של זה, זה מה שאת אומרת. את אומרת, והדבר הזה, אני אגיד, אין מצב, אני חושבת, ואני מעיזה להגיד את זה, בכל רם, וגם על זה אני שלם לכם, אני לא חושבת שזה לגיטימי שגברים יהיו אבות ואימהות לילד בלי אימא. אני חושבת שזה לנתק משהו מהשורש שלו, להגיד לילד, תגדל בעולם עם שתי אבות בלי אימא מלכתחילה, מבחינתי זאת סכנה גדולה. ואני חושבת ששתי אימהות יכולות להיות אימא ל-70 ילדים, אין לי בעיה. אני ממש חושבת שהתפקיד הביולוגי, שאנחנו מנתקים אותו מהדבר הזה של מגדר, אנחנו נכנסות שם לבלבול אינסופי שבקצה שלו, אישה ואימא, היא יכולה להיות גבר. והדבר הזה שלא מסתדר עם המוח, כל ההיקשרות, את יודעת, אימא מתמכרת לתינוק שלה אחרי לידה. זאת התמכרות שהיא לגמרי ביולוגית, זאת לא התמכרות מגדרית. לא, אימא שמניקה את התינוק שלה ונקשרת אליו, אימא שיודעת לזהות את החום קור של הגוף של התינוק שלה לפי הגוף שלה. נכון, תמיד אני רואה אבות שלא קולטים את זה, תמיד זה אחד הדברים שאימהות הכי משתגעות מול האבות, זה שהם לא קולטים שים לו כובע, איך לא שמת לו גרביים? כי הטמפרטורה של האמא אחרי לידה משתנה, את יודעת את זה? היא משתנה והיא מתאימה את עצמה לתינוק. אצל גברים אין את זה, המוח משתנה, טפשת הריון, המוח שלך הופך להיות הרבה יותר רגשי, את קולטת הקשרים, ואת להגיד לא, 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 לא. זה מנותק מהמגדר, מבחינתי זה עוול, זה עוול לילדים ואימהות. לא, יש כאן עניינים מיני, אנחנו לא, ביולוגיה עובדת, אני לא לוקחת ממנה. אני אומרת ששלל ההגדרות שאנחנו מניחים על העניינים הביולוגיים שלנו, או על ההבדלים הביולוגיים שלנו, יכולות לעשות הרבה פעמים שיח מהותני. האם את כזאת וכזאת, ומה זה אומר עלייך? תגידי לי דוגמה. אני רוצה לשמוע שיח מהותני שאני לא מסכימה איתו. רק נשים יכולות לעשות משהו, ורק גברים יכולים לעשות משהו. למשל מה? תגידי לי. רק נשים... הנה, בואי נדבר על מנהיגות. רק נשים יכולות להביא חיים לעולם, וגברים לא. את יודעת שכתבתי את זה פעם לגבר, מה הוא כתב לי? מה? משתמשת בפריבילגיה שלך. זה היה גבר שעשה לבד 5 ילדים בפונדקאות בו זמנית. כתבתי לו, אני חייבת להגיד לך שזה כואב לי, שזה מרגיש לי שימוש, זה לא, כאילו, הוא כתב לי, את עם הפריבילגיה שלך כבעלת רחם, לא תגידי לי מה לעשות. עכשיו אני אגיד, כן, זה רק תפקיד של נשים להביא חיים לעולם, נקודה. וזה גוזר מתוך זה שלגברים יש תפקיד אחר בעולם. האם זה מוחלט? האם אין נשים שהן יותר זכריות ולא רוצות להביא ילדים? וואי, אני מתה על נשים שלא רוצות להביא ילדים. אני חושבת שהן באו להביא לעולם דברים אחרים, אני מעודדת אותם, אני מחפשת אותם. אני תמיד מחפשת נשים שלא רוצות להביא ילדים, לבוא לקהילה של הנקבות, כי אני מרגישה שיש להם קול אחר להוליד, שממש בשורש שלהם זה לא מה שהם באו לעשות לעולם. אבל אם נשים באו להביא חיים לעולם, גברים באו לעשות משהו אחר, וזה חשוב לדעת את זה. האם זה דיכוטומי מוחלט? האם אין מלא אפור וצבעים באמצע? לא, אבל מה זה חשוב לי לנסח את הקצוות האלה ולא להגיד כן, גם אתה יכול להיות אימא, לא, גם אתה יש לך, לא, אין לך, לא, כפרה שלי, סליחה, תלד ותדבר איתי. אבל בואי נלך למרכז יותר של הפעמון, אוקיי? למה? בואי נלך לקצוות, אני אוהבת, סתם. נניח שאנחנו במקרה מדברות על מנהיגות. במקרה, יצא ככה. יאללה. אז במקרה, כשאנחנו מדברות על מנהיגות בהקשר מגדרי, או בהקשר אפילו מיני, יכולים להגיד לך מה נשים יכולות או לא יכולות לעשות. נו, מה נשים יכולות ולא? אחד האירועים המכוננים פמיניסטית שקראו לי בחיי, זה שלמדתי אצל מורה שמאוד מאוד אהבתי, ודיברנו משהו על השופטים, ימי השופטים, ומה זה שופט, ומה זה הג'וב של שופט, ואיזה יכולות הוא צריך. את מדברת על השופטים המקראיים. כן, כן, השופטים בספר ספר שופטים. ואיך זה מתגלגל לחיינו, מה שופט צריך לעשות.
והמורה הזה שבאמת הייתי ממש מחוברת אליו, הסביר שרק גברים יכולים להיות שופטים, כי יש להם קור רוח, כי יש להם יכולת לבודד את המציאות, כי הם עכשיו מתמקדים במקרה ולא ברגש. פשוט בכיתי ואמרתי לו, מה זאת אומרת? נשים צריכות להיות שופטות, כי אין להן קור רוח, כי הן מרגישות, כי יש להם איזה knowledge אחר שבא לסיטואציה ועוזר לבחון מה קורה כאן. ואז הוא אמר לי, למה דגימה? למה נשים לא יכולות להיות שופטות? וואי, עכשיו, איזה מה איש. טוב בסיטואציה? ואני עדיין מעריכה אותו. ברור לי, הוא מזכיר לי את אח שלי. ואני מסתכלת על הסיטואציה הזאת, ואני אומרת, בתוך הדבר הזה, כאן אני רוצה להתמקם. אבל אני דווקא אוהבת את מה שהוא אמר, אני יכולה להסביר למה? בבקשה. אני יכולה להסביר למה ולצאת לנקודת מבט אחרת. כן, כן. הכוח שלי, תראי, לכל דבר שאת אומרת בעולם, הרבה פעמים מטופלות שלי אומרות לי, אני יודעת שאם אני אקבל עכשיו, אני ירגיש את מה שקורה בי ואני אקבל את זה, אני אשלם על זה מחיר. ואני אומרת לה, נכון. אני לא אומרת לה, זה רק טוב. זאת אומרת, יש לנו איזושהי ציפייה שאם אנחנו רואות את התהליך, נגיד את התהליך שלה להכיר בזה שאני נקבה, זה כאילו, אנחנו מחפשות איזה אוטופיה, איזה קצה של אוטופיה, ואני אגיד, לא, יש לזה מחירים. וחלק מהדבר הזה, נגיד מבחינתי, אני אגיד את זה בשפה שלי, זה להגיד אני נקבה, זה להגיד אני חסרה, יש בי נקב. זה מחולל בי תמורות אחרות לגמרי. זה יש בי פתח נוסף שדברים נכנסים אליי דרכו. זה נגיד אחד הדברים שנשים הכי שונאות בעובדה של הנקב. וזה מייצר בי גם פגיעות מסוג אחר, שאין לי אותה אם אני רק אישה, אם אני מדברת רק מכאן. ואני משתמשת בפגיעות הזאת, אבל אני גם מכירה בחולשה שלה, למשל, אוקיי? זה כאילו יש לזה, כל דבר יש מחיר. אז אני היום מכירה בקור רוח של גברים, ומכירה בכמה אני זקוקה להם בקבלת החלטות. נגיד, אני ממש רואה את זה איתי ועם נור. אני ונור, אני יכולה להתערבב ממש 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 בדברים, והנטייה של גברים וזכרים, זאת נטייה זכרית, זאת יכולת זכרית, זה איכות זכרית, היא להיות הרבה יותר קרי רוח. זה גם מה שמאפשר להם להרוג ולהיות נשים שרוצחות וגברים שרוצחים. הפוסט-טראומה שלהם היא אחרת לגמרי, לא משנה כמה זה מוצדק באותו אופן. היכולת של נשים להכיל מלחמה מבחינה רגשית היא אחרת לגמרי, זה גם הכוח שלנו, נכון? בגלל זה אנחנו רוצות להנהיג. מצד שני, הגברים יש להם יכולת אחרת שאנחנו זקוקות לה. אז את לא יכולה להכיר רק ביכולת של נשים, בלי להכיל את היכולת של גברים, ולגברים יש יותר יכולת להיות קרי רוח. האם זה אומר שהם רק צריכים להיות שופטים? אני חושבת שזה אומר שהם בהחלט צריכים להיות שופטים, כי בשיפוט בסוף, אני עכשיו בדיוק, את יודעת, כל המקרה של שיילי עטרי ויובל וילנר, אני מרגישה שחייב שם מבט, שהוא מרגיש את הכל ומסתכל מלמעלה, בסוף, שהוא מבט זכרי, מבט העל, אז הוא זכרי. האם חייבות להיות שם נשים שמשתתפות בזה יחד עם גברים, ויש שם בסוף מערכת של קולות, אני אפילו לא אתעקש שהיא תהיה שוויונית, אבל שיש שם את שתי הצירים האלה, בוודאי. האם נחוצים שם גברים ולא רק נשים? בוודאי. לא, אני לא מבטלת עולם שלי, אין לי חלומות לעולם שמבטל גברים. אבל אני חושבת לא, אבל זה בדיוק להגיד, כן, גברים צריכים להיות שופטים, ונשים גם צריכות להיות שם. ולהפך, מבחינתי זה מחדד עוד יותר את מה שאמרתי. כן, כאילו, אם לנשים יש תפקיד מסוים, אנחנו לא יכולות לקחת את כל התפקידים. לגברים יש תפקיד שהוא אחר, זה לא אומר שהקול שלי, אני חושבת שהקול שלי ממש חשוב. של נשים, צריך להבין איך זה קורה. אני לא יודעת, אפשר כאילו לנסח את זה, וזה בטוח יהיה הרבה יותר מורכב מלהגיד, נשים הם מייעצות וגברים הם שופטים. אישה היא ראש ממשלה וגבר הוא הנשיא. זה לא ככה. אבל זה כמו שבקונסטלציה משפחתית, שאני אשב מול זוג, הגבר יהיה בצד ימין והאישה בצד שמאל. זה גוזר מתוכו דברים. ויש לזה גם מחירים. אני חושבת שאנחנו לא יכולות לאכול את העוגה ולהגיד, לא, היא שלמה, אני הכל. אני רוצה גבר בעולם, ואני רוצה אותו כי הוא שונה ממני, ואז את חייבת להגדיר שם במה הגבר שונה ממך, שאת זקוקה לו. נכון, אז בואי נסכים על הנקודה הזאת. ייתכן שהבדלים קיימים. השאלה היא, לא ייתכן, הבדלים קיימים, אבל השאלה היא, מה הם מלמדים אותנו, איך לוקחים אותם, או לא לוקחים אותם צעד קדימה. כי אני מסכימה איתך, כאילו... מסכימה איתי? אני אומרת, גברים ונשים נגיד לא חושבים אותו דבר. מה נגיד? אבל יש מחקרים, אבל את הרבה יותר אשת אקדמיה ממני. אבל לא יכולה להסכים עד הסוף, כי זה הגדרות גם מגדריות, זה לא רק הגדרות לא, יש הגדרות שהן פיזיולוגיות. עזבי רגע, שנייה. הנושא
את רואה, זה קשה. מאוד קשה, כי אני כי חושבת אנחנו שזה... חיות בתוך אטמוספירה שזה נורא, זה כאילו, מחייבים אותנו להתבלבל שם עכשיו. לא, אבל זה לא על להתבלבל. מה שאני רוצה להביא לתוך האטמוספירה הזאת, זה שיח החירות עמוק, שהוא שווה ערך לפחות. אוקיי? עזבי, כן, בואי נמשיך. למה? כי אם אני אומרת, נניח, יצאנו מהאמירה הזאת, גברים הם יותר קרי רוח ביכולת קבלת ההחלטות שלהם, ונשים נתפסות כלא. אני אומרת, אוקיי, מה נשים נתפסות ככן? תגידי. ואת זה אני רוצה להביא לשולחן. נכון. אז אחד הדברים היפים שמצאתי אצל רייצ'ל ועינב, שזו הנקודה, קראתי לזה אתיקה של הצטלבות זהויות, אני חושבת, היכולת שלהם להביא לשולחן פרדוקסים, שהם רגשיים, שהם מלאי קשר, שהם מלאי יחסים, שהם לא רק דמות אחת. בואי נחשוב על מנהיגים גדולים שאנחנו מכירות בעולם. נכון? זה כאילו הדמות. נגיד, רק דמות. רק דמות אחת. חד-ממדית. חד-ממדית, עם גם מאפיין אחד שהוא המאפיין, דרך הדבר הזה הכל קורה. ונרטיב אחד. נכון. מה רייצ'ל ועינב מביאות לשולחן, שזה בעיניי כאילו הדבר? הן מביאות ריבוי. מורכבות. אבל אפילו יותר ממורכבות. זה, בשיח ההצטלבויות זהויות, זה בעצם אומר, אני לא רק אישה, זה שיח אמריקאי, שדווקא התחיל מעולמות של דיכוי נשים, שנשים נגיד ממוצא אפרו-אמריקאי, שהיו גם עניות, אמרו, אני לא רק אישה, אני גם אישה שחורה, ממוצא נמוך. זה כל הקומפלקס הזהותי הזה, מנמיך אותי עוד יותר, ושם אותי בעמדת שוליים הרבה יותר נמוכה אישה לבנה ממעמד גבוה. אז זה לא רק מגדר, זה גם איזה זהויות נוספות שלי מצטרפות לקטגוריה המגדרית הזאת. מה רייצ'ל ועינב עושות בדבר הזה, שמבחינתי זה גאוני? הן אומרות, לא, לא. זה שאנחנו השוליים ויש לנו יותר מזהות אחת, זה הכוח שלנו. תחשבי על עצמך. את לא רק אישה, ואת גם לא רק נקבה כפרה עלייך, כאילו עם כל הנקבות. את נקבה. נקבות. ואת אימא. ואת אשת איש, ואת מורה, ואת מנהיגה. אני ילדה קטנה ועלובה. ואת ילדה קטנה ועלובה, ואת מנוקבת ומחוררת. את מלא דברים. ואני מלאת זעם. שמרכיבים אותך. אני הולכת לישון לפעמים ריקה בלילה. כמו כולנו. כן? איזה קטע כזה. זהו, הדבר הזה נגיד שהרבה פעמים אני אומרת לעצמי, איך אני מסדרת לי את ביבי ואת טראמפ, ובכלל אנשים גדולים שאני מעריכה בראש. היום אני הרבה פחות פוחדת מאנשים גדולים. נגיד פעם, כל האקדמיה וחברי אקדמיה ויועצי שר, אנשים כאלה שפעם הייתי ביראת כבוד ופחד מולם. היום אני יושבת מולם ואני אומרת לעצמי, וואי, הוא בטוח ממש תהה לעצמו אי פעם, אם הוא יצליח לחרבן היום בערב. אם הוא טוב במיטה או לא. עם האישה כאילו, אני ממש לוקחת אותו. הם אנושים. הוא הלך לישון בלילה, והוא פשוט הלך לישון עם המבט הריק והחלול שהלכתי לישון ככה לפני 3 ימים. זאת אומרת, אני ממש לוקחת את הבן אדם ומיישרת את החוויה שלי מולו על דברים שאני יודעת שכולם חווים, ואני מרגישה את זה גם כפסיכותרפיסטית, כמי שעוסקת בטיפול, וראתה כל כך הרבה סוגים של אנשים. ואז מתוך זה אני פוגשת אותו, ואז יש לי מבט מה זה טוב אליו. ואליה גם, לנשים וגברים. כולם. כאילו, היכולת שלי לכעוס ולשנוא אנשים אחרים, היא דרמטית פחתה מאז שאנחנו מבינות שהם אנושיים, וזו חוויה נורא אוניברסלית. כן, אבל שאת רואה את ביבי, או שאת רואה בכלל את כל הדבר הזה, זה כזה... ואז בעצם באמת עינב ורייצ'ל, ובכלל אולי נגיד את זה, אולי נכליל את זה רגע על מנהיגות של נשים, כי אני רוצה שכל מי שתקשיב, תצא היום או מחר לעולם, ותוכל להגיד דבר מה שהיא לא העזה להגיד קודם, או לפעול באופן שהיא לא העזה לעשות קודם, ונשים לא מעזות. נכון. זאת אומרת, נשים לא יגידו דברים. אני אומרת במפגשים איתי, איך את יודעת מתי את צריכה לדבר? שדופק לך הלב. שדופק לך הלב, את מדברת, זה בכלל לא רלוונטי מה יש לך להגיד. וזה אחד הדברים, אני חושבת, הכי משמעותיים שאנשים חוות במפגשים איתי. כי זה לא, תביני מה את רוצה להגיד, תסדרי את זה בראש, תביני שזה רלוונטי לכולן, תהי רציונלית, תסדרי את עצמך ותדברי, דופק לך הלב, משהו קורה בך, יש לך אימפולס, זה בכלל היכולת של נשים להתחבר לבטן שלהן, והרשות הזאת. פשוט תגידי, מה זה משנה מה זה יצא? חברה נתנה לי ליום הולדת שלה, היא מחלקת כאלה, אמרות חוכמה, אז היא כתבה לי, כשאת בפגישה בחדר ויש ארומה של הפגישה שאת מרגישה, זאת האמת. וואי, ממש, זה בדיוק זה. כן. ממש. כן. אז אני חושבת שזו... זו גאונות של נשים שאנחנו לא יודעות, לא נותנות נכון? לעצמנו רשות להשתמש בה. שזה הכוח שאני רוצה להדגיש, לשים במרקר ולהגיד לעצמי, את יותר מאירוע אחד, כל הזמן. אין רגע שאני דבר אחד בעולם.
כאילו, עכשיו אני יושבת פה, אז אני רק מתראיינת, כאילו, לא. יש לי את האוטו, רגע, הילדה שלי מה הייתה, ומתי אני אעשה, היכולת הזאת של נשים, של לנהל הרבה, נגיד, שכחתי את המושג של זה, אבל הג'אגלינג שאנחנו כל הזמן עושות, פתאום כשהוא בא בצומת של קבלת החלטות, זה כוח מאוד גדול. אמרת משהו? כן, אבל זה לא לא, יש לזה שם, מולטיטאסקינג. אני יודעת על מה את מדברת. כן, שכחתי. אוי, אלון, אני אוהבת שאתה קוראים לזה. משתתף בשיחה. ממש, זה... תחפש את זה רגע בגוגל. זה מוח, אני חושבת שזה כתוב בספר מוח גברי ומוח נשי. גם שם, זה ממש מושג מוכר של נשים, ודיברה עליו לאחרונה, אני חושבת גם מאיה טבת דיין, כאילו נשים מחליפות את האינטראקציות המוחיות שלהם כל רגע, ולוקח דקות שלמות לחזור חזרה להתרכזות. ובתוך זה, אני אומרת, אנחנו לא מחביאות את זה יותר. שמות את זה. עינב אומרת, אני לא... היא יושבת ואומרים לה, את בכלל קפלן. אז היא אומרת, אני קפלן? אני ביביסטית! ובקפלן כשאומרים לה, יופי שבת לפה, היא אומרת, אני לא קפלן. היא לא נותנת שיתפסו אותה על דמות, אני לא יחידה בינארית אחת שאתם יכולים לשים לה 0 או 1. אני לא. תגידי, איך את... אני תכף רוצה להגיד את זה. אני מתבלבלת, יש לי 2 שאלות לשאול אותך. למה את חושבת שכולם בסך הכל אוהבים את רייצ'ל ממש ומעריכים אותה, והרבה מאוד שונאים וכועסים את עינב, כועסים על עינב צוקנברג? צנגאוקר. צוקנברג. צוקנברג זה השם של המורה שלי מכיתה ג' או משהו, סליחה. היא דוסית. תראי. רגע, אני אחזור על השאלה. כן. למה כולן אוהדות, אוהבות, מעריכות ומוקירות, כולם מכל קצוות המפה הפוליטית, את רייצ'ל, אמא של הירש, והמון המון בזים, כועסים, ושונאים את עינב צנגאוקר. את יודעת מה זה לכתוב את זה באנגלית? וואו. שמות משפחה אשכנזים, מה יש לכם? אלוהים, גם לא אשכנזייה. טוב. כן, אמא מזרחית מאופקים, כמו שהיא חד-הורית מזרחית מאופקים. תראי, כשהסתכלתי על זה כמקרי בוחן, בעצם הדבר שאליו הלכתי, זה שהבנתי ששתיהן עושות סוגים שונים של מנהיגות, של איחוי. האיחוי של רייצ'ל הוא הרבה יותר מאחה. הוא עדין, הוא באנגלית. זה אירוע משמעותי. באנגלית יש יכולת לתאר נימים בצורה מאוד פושית, אבל לא מנומסת, שאין לנו בעברית. אין לנו, הדיבור שלי על זה, זה לנסות לתרגם את המילה גרייס. גרייס זה כאילו סוג של חן, חסד, אצילות, אבל אין לזה משמעות בעברית. זה לא סתם. זה תחושה. כן. זה מילה שהיא בכלל מתארת תחושה. כזה. עכשיו, זה העושר האנגליטי הזה, שהוא מאפשר משהו שעברית לא מאפשרת. היושרה של עברית, השורשים שלה, זה שכל המילים קשורות, זה שאי אפשר להתחמק, כשאת מדברת, את אומרת מה שאת חושבת, גם אם את בוחרת מילים עדינות. כן, את לא יכולה לעדן, כאילו זה חד, זה כמו שיש חט, דברי אליי בחט, קצר קולה. מה זה? לאן זה הולך? באנגלית, באמת הרבה פעמים, אני זוכרת שפעם ראיתי ראיון עם קים קרדשיאן, שראיתי איך היא משתמשת במילים כזה כל כך, אמרתי, וואי, אני לא יכולה לעשות את זה, ואז הבנתי שזה השפה. נכון. אז קודם כל, הפער ביניהם, אני חושבת, אחד הדברים החיצוניות לתאר את הפער, זה שיש כאן עברית ואנגלית שנפגשות ב-200 קמ"ש. חוץ מזה, עינב, הדבר שלה זה שהיא מביאה, איך קראתי לזה? מנהיגות מאחה לוחמנית. היא לא באה לעבור בקלות בגרון. אני חושבת שזה גם הרבה יותר, תחשבי על ייצוג שלהם חד-הורית במזרחית שעושה מהפכות בישראל, הרבה פעמים קופצת נגיד ויקי כנפו. יש לנו כבר ייצוג לדבר הזה, ואנחנו לא היינו מקשיבים לה אם היא הייתה מאוד עדינה ונחבאת אל הכלים וכזה. למה? אבל נגיד מירב לשם גונן, שאני מתה עליה. היא לא חד-הורית, היא גרושה. נכון, לא. נכון, אפשר להשוות. לא, אבל נגיד היא ממש עשתה, היא גם מזרחית, והיא עשתה את זה ממש באופן אחר מאוד רך. נכון, שפה אחרת לחלוטין. כן. אני שואלת על זה, כי אני מרגישה שיש בי את עינב, חד משמעית. יופי. יופי, אבל אני מרגישה, אני תוהה לעצמי, אני חושבת שכאילו, אני אגיד שהיא פועלת מתוך אימפולס. היא
פועלת מהבטן. אני חושבת שזה מה שחושבים עליה. אני לא חושבת שזאת אסטרטגיה, אני חושבת שהיא ממש פועלת מהבטן, שזאת השפה שלה. אז אני חושבת שככה הרבה פעמים היא נתפסת. גם אני חושבת שרייצ'ל פועלת מהבטן, פשוט נכון. יש להם בטן תרבותית אחרת. מאוד. ואת הבטן של נקבות מזרחיות, זה אירוע קשה, השחורדיניות של כאילו. פנינה מוצפי הלר, כן, כן. זה קשה, כאילו, אני יודעת שזה, אני נורא השתכנזתי, כאילו, נורא עידנתי את כל ה... אני משתמשת בזה הרבה פעמים בחלק הגרייס של זה, אבל אני מרגישה שזה באמת אירוע קשה. אני מבינה, ועם זאת, אני מסרבת לטענה שעינב פועלת מהבטן, כי אחרי שעקבתי זמן רב אחרי מה שהיא עושה, אני אומרת, בונה, זה תורה. זאת אסטרטגיה, כן. זה לא יצא לה במקרה. לא, מה זה יצא לה במקרה? היא נאמנה לבטן שלה, היא נאמנה לדבר נכון, הזה. אז היא לא אסטרטגית, אני לא חושבת... נכון, זה לא תכנון מגדול. כן. יכול להיות שהיא התחילה בכזה תנועת קריאה, אני זוכרת את אחד הנאומים הראשונים שלה, שהיא פשוט מדברת בכאב, היא גם נראתה אחרת. וואי, ממש. ואני חושבת שהיא הבינה איך להפוך את הזיכוך הזה שלה, את הכוח המאוד מאוד לוחמני, לכדי תורה. ואז זה מה שהיא עושה, היא עומדת והיא אומרת, היא כל הזמן מציבה אלטרנטיבה, והיא כל הזמן מציבה את עצמה בתוך האלטרנטיבה הזו. נניח, אחד הנאומים שלה, זה שהיא פונה לכל צמרת הביטחון של מדינת ישראל, הפלא ופלא הם. גברים. איזה קטע, רציונליים גם כל מקבלי ההחלטות, בגדול. גם כל קבינט המלחמה, זה כולם. כאלה שאת תשבי לאדם ותנסי להסביר להם באמת מה קורה, הם יגידו לך, את נורא רגשנית. ואז הם יגידו לך, למה היא קיבלה דוקטורט לשם כבוד? זה צער על הבן שלה, זה לא תוכנית מדינית. וכל מה שהיא אומרת לנו, חברים, אתם לא שומעים קול עמוק ואמיתי של המציאות שיש כאן. יש כאן קול שאומר, אין, נגמרה התוכנית הזאת. של להרחיק, אלה, הילדים האלה שנהרגו בצפון. לא בן דוד שלי, לא נורא. זה שלנו, הם שלנו, זה הילדים שלנו. אני נשאתי אותו ברחם שלי, ואני מחכה, עוד פעם באיזה הפגנה היא אומרת, אני מחכה שהוא יחזור, והוא ישים עליי את הראש והוא יקרא לי אמא. יש איזה רגע שהיא מספרת על הלידה שלה. נכון. וואי, זה אחד הרגעים הכי היא בכלל, היא אוסף הדימויים שלה. וואי, אני ממש רוצה שתקראו על הלידה של עינב, איך היא מתארת את זה? זה היה רגע שבו אני הרגשתי שמים נשפכים ממני ואני בוכה. את יודעת, אני כאילו אוספת רגע את מה שאת אומרת, ואני אגיד שבבחינתי היכולת שלי להשמיע את הקול שלי, זה בעצם איזשהו מבט שאומר, מה שקורה בי, זה מה שקורה בעולם. זה אומר, כאילו, כל מה שתיארת להצטלבויות זהויות וכאלה בשפה האקדמית, אני קוראת לזה, אני לא מפוצלת יותר. אני אומרת, תפסיקי לחיות בפיצול בין הראש ללב למין, זאת שפה זכרית שהם צריכים אותה, ואנחנו שמחים שיש להם אותה, כי זה באמת הקור רוח וכל מיני איכויות אחרות ליניאריות שאנחנו זקוקות להם בעולם, אבל האיכות שהכי מתבקשת ממך זה דווקא לחבר, ושנשים, ואני אוסיף ויגיד, נשים בכלל, בעלות רחם, ונשים אחרי לידה במיוחד, יש שם איזושהי, המוח שלנו משתנה, והגאונות שלנו נהיית בלפענח יחסים לעומק. זאת אומרת שאני רואה אותך, ובגלל שאני אישה ואת אישה, וגם אם היית גבר, האמת, אני מרגישה את התנועה, העובדה שיש כאן את העובר שלך, העובדה שיש כאן את הלב שלך, המבט בעיניים שלך, האופן שבו את אוחזת את הכתפיים, אנחנו קולטות אחת את השנייה הרבה מעבר למה שאנחנו מדברות. והדבר הזה, הוא ישר מביא לי חלק של חמלה ואהבה, כי נשים, הם לא, אנחנו בדרך כלל, אם אנחנו פועלות מתוך מקום שהוא לא הישרדותי, אנחנו לא כוחניות, אנחנו לא היררכיות. אנחנו פועלות מתוך מקום של דאגה, וממש אהבתי שכתבת את זה, על הנהגה שהיא רציונלית, לעומת הנהגה שבאה מדאגה וטרנספורמטיבית, לא זוכרת איך תיארת את זה שם. והדבר שמאפשר לי לעשות את זה, שאני באמת נכנסת לחדר, והרבה פעמים נגיד אני אתבייש או יפחד, ואז במקום להכיל את זה רק עליי, אני אגיד, קורה כאן משהו, ואני חלק מזה. זאת אומרת, אני כאישה לא נפרדת מהדבר הזה, ואני מקשיבה לאנרגיה הזאת, והיא לא רק בי. ממש. אני מפחדת עכשיו, אז נגיד, ברעיונות שאני מפחדת, אני לא אגיד, אני מפחדת ממנה. אני אגיד, יש כאן אנרגיה של פחד בינינו, ואני אשתמש בזה. קורה. אני אשתמש בפגיעות הזאת, כדי להתקרב אליה. זאת אומרת, אני אגיד לה את זה, וואי, אני מפחדת. אבל אני מעיזה להגיד את זה, כי אני כבר לא מרגישה תפוקה. תראה איזה יופי, את עושה רייצ'ל. וואלה, בעזרת השם. כי אני כבר לא מרגישה תפוקה, אני מרגישה טוב. אם יש את זה בי, יש את זה. זה כבר לא טאבו להיות הנקבה. זה כבר לא הדבר המוזר. ולכן גם שאני בתוך מפגשים הרי משמעות רציונלית, עם שמחה רוטמן וזה, שאני שמעת אותו מדבר והוא מתווכח איתי רציונלית על דברים, אני מקשיבה לבטן, אני אומרת לעצמי, הבן אדם הזה,
יש לו ילד נורא נורא פצוע, ילד שלא קיבל מקום. ולא משנה מה אני אגיד לו עכשיו, הוא יצדיק את עצמו, אין לו בכלל אפשרות להביע שם חמלה. אז הדבר הזה, הוא כבר לא, הוא תוקף אותי, אני מפחדת, זה כבר, השיח איתו יהיה ממקום אחר, כי אני רואה מה קורה בו. כן. וזה כוח, שאני אגיד שהוא כוח של נקבה, הוא כוח שמונע מתוך המקום של יש לי יכולת להרגיש את הזולת, כמו שאני יכולה, אני ילדתי אותו. אני יכולה, והמוח שלנו הופך ונהיה יותר ויותר רגשי עם השנים אחרי לידה. המוח שלך ושלי אחרי לידה, אחרי כל לידה, פחות חד. וקוראים לזה טפשת, אבל אני אגיד, זה נכון. אני בכלל כבר לא מתעקשת לסכם שיעורים ולמרכז דברים, זה עובד אחרת, או להתרכז יותר מדי זמן, אבל אני הרבה יותר פתוחה לאפשרות הזאת שאני מזהה מה קורה, ואני מסכימה לזה, זאת הגאונות שלי, זאת הפרופסורה שלי. עם זה אני אעבוד. ואני מרגישה שנשים ממש חיות בתוך עולם שנורא מטיל ספק, וזה מחליש את זה. אז להאמין לזה ולסמוך על זה, ויותר מלסמוך, יש נשים שסומכות על זה, אבל עוד לא מעזות להגיד את זה בכל רם. נכון. אז אני מרגישה שכזה, זה כמו שלב כזה, שיש לי תחושה שהוא יתקרב יחד עם הקצנה של הצד הרציונליזיסטי, זה לא יבוא בתוך איזו אוטופיה, אבל של מבט שהוא מביא את המקום הלא מפוצל שלנו. אני לא מדברת עכשיו רק מהמקום המקצועי שלי, או רק מהמקום האימהי שלי, או רק מהמקום הילדי שלי, או רק מהמקום הזוגי שלי. אני כל כך הרבה דברים. כל התמהיל. וכל הדבר הזה, מבחינתי, אני אגיד שהוא חלק מלהיות נקבה, מההסכמה. אצל גברים זה עובד אחרת. זה גם קורה. זה גם השפעות שקורות, אבל זה נובע מהנקבה בעולם, מהנקבה. אז הדבר הזה של להביא את כל מה שאנחנו, את כל מי שאנחנו, את הפגיעות ככוח, כעוצמה מאוד גדולה. אחת התמונות המאוד מאוד חזקות שנשארו איתי, רייצ'ל וג'ון הולכים לוועידה הדמוקרטית בארצות הברית, ג'ון הבן זוג שלה, הם הולכים לוועידה הדמוקרטית בארצות הברית, והם מספרים אחרי זה שאנשים הם חשבו שהם לא התקבלו בברכה, והם נכנסים מכולם צועקים דברים טובים, תחזירו אותם הביתה באנגלית, שכחתי איך אומרים את זה כרגע, והיא נורא מתרגשת מהמעמד, והיא אמורה להתחיל לדבר, והיא פשוט בוכה. וואי, אימא'לה, אני ראיתי את זה. כן. נראה לי שכל פעם שראיתי אותה אני בוכה. היא עומדת, היא רוחנת קדימה, והיא פשוט בוכה מהתרגשות שאנשים איתה. עכשיו, אחד הדברים ברייצ'ל זה שהיא לא בוכה הרבה, היא כן מדברת הרבה על פגיעות ועל כאב, ועל היה לנו יום קשה, היא ממש מתארת את זה, ושם היא עומדת ובוכה, וג'ון עומד ושם עליה יד, ואז היא חוזרת לעצמה ומדברת. והתמונה הזו, הפגיעות המטורפת שהיא מצליחה להביא ככוח, אני חושבת שזה אחד הדברים הבלתי האמנים בלרתום אנשים. כי זה לא מניפולטיבי, זה לא עכשיו אני אספר על הכאבים שלי ואת תזדהי ותבואי להיות שותפה שלי. זה מעורר רגש שיש בו המון כנות. זה כמו משפחה, שאני חושבת שזה אחד הדברים המופלאים שהן עושות, היכולת הזאת לקחת את המכלול שלהם, את הרבגוניות שלהם, את הפרדוקסים שבתוכם הן פועלות וחיות ומובילות ומנהיגות, ולהגיד לכולנו, אתם גם חלק מזה. כאילו, עינב אומרת את זה, אתם המשפחה החדשה שלי. ובמשפחה, גם רייצ'ל אומרת, כמו במשפחה, כאילו, אנחנו מחליטים ביחד, אנחנו עושים את זה ביחד. היא מודה רייצ'ל מודה, יש שתי סיטואציות משפחתיות מאוד עמוקות, אחת מהן זה שהיא מודה לתלמידי הישיבה יוניברסיטי, שהיא עושה להם איזשהו נאום, והיא אומרת, לא עזבתם אותנו. איזה תחושה זה, שהבאת את עצמך לעולם, ונשאו אותך. ובתוך זה, הסיטואציה שלי שהבנתי שהן עושות כאן משהו שהוא לא רק מקרה פרטני של אמא צועקת, אלא תנועה בעולם. אני הלכתי אני חושבת שזה היה ראש השנה האחרון, להפגנה, אני גרה ממש ליד רחוב עזה, אני הייתי שם רק בירושלים. הייתי שם רק בהפגנות של משמרת 101, שזה האימהות שיושבות בלבן ובשקט, ובאתי עם הבת שלי וככה, ההפגנות הרועשות תחזירו את כולם עכשיו, לא ידעתי מה לעשות שם, זה גם היה לי רועש, זה גם הפחיד אותי שיעצרו אותי, כל מיני דברים כאלה, ובראש השנה אני ואחותי החלטנו שאנחנו חייבות ללכת, כי כאילו אי אפשר עוד שנה שהם יהיו שם. והלכנו ועשינו מה שנשים עושות, בכינו, כי מה אפשר לעשות בהפגנה הזאת? אנחנו עומדות ובוכות בכל מיני מקומות שונים ברחוב, ופתאום
יש תחושה שמגיע, משהו קורה. אנחנו מפנות את פעמנו למעלה של רחוב עזה, לכיוון כיכר פריז, והתחילה צעידה שהגיעה מהכניסה לעיר, הגיעה לרחוב עזה, ורואים בצעידה הזאת את עינב צנגאוקר המצביעה, הולכת בראש הצבא שלה, המשמרת הוורודה, אני חושבת שזה הייתה, והם טופים, ויש סדר, והיא הולכת בראש, ואחותי ראתה אותה ונשברה. זה גם נשים שנורא קשה לראות, מישהו שאלה אותי, למה בחרת אותם? זה נשים שאת רואה אותם ואת נשברת, ואת רואה אותם ואת כאילו, מה נגיד לך? אחותי ראתה אותה, ופשוט התחילה לבכות. ממש התפרקה בבכי. ועינב רואה אותנו בקצה העין, היא עוזבת את השורה שלה, והיא באה, והיא מחבקת את אחותי, וניחה עליה הידיים, ואומרת לה, חיים שלי, הוא יחזור, יהיה בסדר. אומייגאד. ואני מסתכלת ואומרת, מה קורה פה? מה זה הדבר הזה? מה קורה פה? ואני בוכה איתה, והיא בוכה איתה, ועינב חוזרת על זה, חיים שלי, אבל הוא יחזור. ואני ניסיתי, אמרתי, אני מתפללת איתך, והיא אומרת לי, אבל הוא שמה על הידיים, היא במאניה, בטרנס, לא, אבל הוא יחזור, יהיה בסדר. ואז הבנתי שקורה כאן משהו הרבה יותר גדול. זאת אומרת, בתוך הסרט שלה, היא בכלל רואה אתכן. וואו, איזה אימהות זאת. איזה ביבי היה יורד, לא משנה, מנהיג גדול, רואה אישה בוכה בקהל, ובא להגיד לה, אני רואה אותך, תודה שאת שותפה שלי במאבק, הוא יחזור. נותנת תקווה. שזה דבר מטורף, שבתוך הכאב הבלתי יאמן שלהם, הן נותנות תקווה. ותקווה שהיא לא מהשכל שביבי אומר, אל תדאגו, אני אתקוף מחר בדחיה, ואז טראמפ צועק עליו, אלא תקווה שהיא אומרת, תקווה של ידיעה פנימית עמוקה, של אין אפשרות אחרת, ואין שם אסטרטגיה מחשבתית. נכון. היא לא אומרת איך זה יקרה, היא לא באה עכשיו לתאר לך, אני יכולה לדבר עם ביבי. ואנחנו כל הזמן נשענות בחיים שלנו, על תקווה ודאגה שהיא מהסוג הזה המחשבתי, שביבי, למה אנחנו בוחרות בביבי? מר ביטחון, הוא יפציץ את איראן, תראו מה קורה עכשיו, כן? אבל כאילו, ההישענות רק על וכאן את אומרת, לא, יש ידיעה ממקום אחר, ופתאום שזה, אני חושבת שזה פיזי וזה קרוב אלייך, את לא יכולה לא לסמוך על זה. ואותה אני רוצה להביא לעולם, את הקול הזה. את חושבת שכאילו, אני אספר עוד דבר בזמן שאת שואלת. בזמן שאני חושבת איך להרגיש, כן. בספר החדש של רייצ'ל, שהוא... אני לא אוהב, אני אגיד לך מה הדבר היחידי שאני אוהבת ברייצ'ל. כן. שהיא מדברת באנגלית. אני מניחה, זה שפה מאוד מרחיקה. אני חרדית, עזבי, מרחיקה, אני חרדית, חלק אני מבינה וזה, אבל כאילו, אני כל כך אוהבת אותה, ואני מרגישה שיש בינינו פער של מילים. נכון. היא גם מאוד עשירה באנגלית שלה, נכון, זה אנגלית מאוד חלק עשירה. מהאנגלית שלה קלה, וחלק ממש כאילו, קשה לי, בסה, אני ממש רוצה ללמוד ממנה, אני רוצה שתהיה המורה שלי, אבל איפה היא? אז אני חושבת שאחד הדברים שאותי ריפאו בלהקשיב לאנגלית שלה, זה זה כמו מנגינה. אני נותנת למנגינה להיכנס וגם למילים. והיא כותבת על הספר החדש שלה, שיש אותו גם בעברית, אבל יש אותו באנגלית. הוא יצא כבר בעברית? יצא בעברית, ועכשיו שניהם בחנויות. רציתי את האנגלית, כי המילים שלה, הן מדגדגות אותי, הן מנחמות אותי. את יודעת אנגלית כפרה. לא, אני לא הייתי מגדירה את עצמי ככה, באמת, הייתי 3 חודשים בבוסטון, קראתי את עצמי לדבר, מלא חדרים, ישבתי בשקט. את יכולה לכתוב היום דוקטורט בלי לדעת אנגלית? לא, את חייבת לקרוא באנגלית. יש היום כל מיני כלי AI שמסייעים לקרוא ולכתוב באנגלית מאוד. את יודעת שהפסיכומטרי שלי, אם לא היה לי את הקטע של אנגלית, הייתי יכולה ללמוד רפואה. אני לא עשיתי מרוב פחד, נניח. לא עשית פסיכומטרי? לא. אז איך ניגשת ללימודים? הבגרות שלי הייתה יחסית גבוהה, ואמרתי, אני מתקבלת עם מה שיש. וואלה? יש אסטרטגיות, את מבינה? לא, אני עשיתי פסיכומטרי, היה לי ציון מטורף בעברית, מטורף, אני חושבת כאילו ממש קרוב יש לי עברית מדהימה. קצת, באתי מבית דוסי. מתמטיקה סבבה לגמרי פלוס. אנגלית? פחות. מה זה פחות? תצחה כאילו מכינה קדם כדי. זו שפה נורא קשה. אני חושבת שספרדית הרבה יותר קלה. שום שפה לא קלה לי, אני תמיד אומרת לה, גם, כאילו, אני לא רוצה להעליב את סיליה שלי, אבל היא אומרת לי שקשה לה, והיא אומרת לה בסדר, כאילו, בואי. אני לא אומרת לה את זה ככה, אבל כן, בגדול את זה. כן, זה לא אז יש בספר שלה, חדש באנגלית. כן, היא כותבת מאחורה, are you looking for hope? take me, או משהו כזה. כאילו, את מחפשת תקווה, תקראי את הספר הזה. ואת מסתכלת עליו, איזה מכרה שלי, לא, זה הייתה, חמותי ראתה את הספר, ואז היא אומרת לי, היא תקווה?
היא דווקא נראית, לא יודעת, משהו נורא מייאש. בסיפור, באישה, אמרתי לה, היא תקווה. היכולת. אני חושבת שהסיפורים שלהם נורא חזקים גם בהשוואה שלהם, שניהם זה בן בכור, שתיהן, זה בן בכור, שתיהן, יש שתי אחיות אחריו, והסוף כל כך טרגי של שני הסיפורים, שהצעקנית הזאת מראה עיניו שצועקת ונלחמה, ואת אמרנו, עד שיחזירו לה את הבן, היא תשלם המחיר, הבן שלה חזר הביתה חי, והבן של רייצ'ל חזר הביתה מת, שהיא הייתה צריכה לשחרר אותו. הדמיון הזה בין הסיפורים, ובכל זאת היכולת של שתיהן, להציג מערכת של תקווה, של אמונה חדשה ביכולות האדם, באנוש, באנושי, במוסריות שלנו, בלזכור מה ראוי, וללכת לפי צו המצפון האימהי הזה, שאימהות הופכת מאיזה רחם לאומי כזו, שרק מביאה ילדים שימותו בצבא, או לא, לאימהות שיש לה כוח להגיד לנו, גם כשחשוך, ייוולד פה ילד. תחשבי, אני חושבת על זה, זה מטלטל. כן, נכון, אבל אני מפחדת, אני אגיד לך, כאילו, את אומרת את כל מה שאני אומרת כל הזמן בגדול, על זה שכאילו... ממה את מפחדת? מה מפחיד אותך? נגיד, לי יש שאלה בסוף, אם הם הצליחו במאבק שלהם או לא. וואו, זאת שאלה מדהימה. לי שאלה אם הם הצליחו או לא. אני חושבת שיש בשאלה הזאת מבט שהוא טווח קצר וטווח ארוך. אני חושבת שלטווח ארוך אני לא יודעת. זאת אומרת, אני חושבת שיש גם כל מיני סוגים של מאבקים. יש את המאבק להחזרת הילד, ויש את המאבק שהם ללא ספק שתיהן עשו אותו, שהוא לשנות ערכים, תודעה ושפה. עכשיו, את המאבק שלה לטווח ארוך אני לא יודעת. אני חושבת שבמאבק לטווח הקצר, אני לא מרגישה שהן הצליחו. זאת אומרת, שתיהן לא. אני שומעת. אין להם, לא היה להם בסוף את כוח ההשפעה הציבורי כדי לעשות את זה בפועל. קודם כל, את יודעת, אני שמעתי כאילו, את אחת אמהות החטופים, דווקא לא מוכרים, ברדיו, והיא אמרה, אני לא מבינה איך לא כל האמהות עכשיו, חילוניות, חרדיות, דתיות, ערביות, איך הן לא נמצאות כאן איתי. אני לא מבינה איך זה יכול להיות. אני בכיכר חטופים עכשיו לבד. אמא של מישהו שאני לא זוכרת את שמו אפילו, תביני כמה הוא היה לא מוכר. איך אני כאן לבד? איך כל האמהות שבעולם לא מבינות את זה ומצטרפות אליי? ואני חושבת שהתודעה הזאת אצל נשים היא עדיין בחיתולים. אני לא חושבת שכולם יתרשמו כמו שאת ואני מתרשמות, בטח לא מעיניו. אני חושבת שהרבה נשים, אני חושבת שיש יותר נשים מגברים שקשה לה, לא בטוחה, לא בדקתי את זה. היא קשה לעיכול גם. וגם מרייצ'ל, היא כאילו אשכנזייה, זה אמריקאית, מה תבוא, וכאילו אחר תסביר לנו אוניברסליות וזה. ואני שואלת את עצמי, גם אם הם הצליחו במאבק שלהם, וגם כאילו, טוב, יש לי עוד שאלה אחר כך. אז קודם כל, הצליחו. בואי נפרק הצלחה. זה גם מושג. זכרי נקבי, לא, אבל אל תעשי לי את זה ככה. לא, אבל אני אסביר למה. אני אקח שתי סיטואציות שמבחינתי הם טיפים של רייצ'ל, למה זה הצלחה בעולם. אוקיי. הראשונה זה שהיא ברעיון עכשיו באוקטובר, סביב עסקת החטופים שנחתמה, אני מזכירה לנו, באוקטובר כולם חזרו הביתה. לא חשבנו שזה יקרה. באוקטובר האחרון, אחרי שנתיים, כל החטופים חזרו הביתה, בעסקת טראמפ. כאילו, זה כל כך נכנס ל-ongoing שלנו, ששכחנו את זה, זה אירוע מכונן. אז קצת לפני העסקה, רייצ'ל מתראיינת עם ג'ון, לערוץ אמריקאי, והיא אומרת, תראה מה זה, ה-nobodies הצליחו לעשות שינוי. האנשים הקטנים, כמו אני לא זוכרת את השקופים, החסרי ערך, העם, הצליח להגיד את דברו, כמו שאומרים בהישרדות, ולשנות את העולם, לשנות החלטה של אדון העולמי עם טראמפ. הגענו, האנשים המפגינים האלה בתל אביב לטראמפ, כדי שהוא יחליט החלטה שמשנה כל כך את המציאות. לי זה נותן כוח כל פעם. כל פעם שאני מרגישה את המובסות הזו למול המציאות, שהיא כל הזמן מופיעה בכל מיני תחומים. פוליטיים, יכולה להופיע בה, טוב, אין לי מה להגיד בעצם, כבר אמרו את זה לפניי, למה אני אכתוב, כבר כתבו יותר טוב ממני. האנשים הקטנים בעולם, יש להם כוח. ה-nobodies יכולים לעשות שינוי. אני ה-nobodies. את ה-nobodies. אנחנו ביחד, יש לנו כוח בעולם לעשות שינוי אמיתי, בעומק שלו. מבחינתי זה פילטר אחר להסתכל על העולם. אני לא
רק יצור חסר כוח מובס, שכל המערכות פועלות עליו, אני בעלת תושייה שיכולה לשנות את העולם. והדבר השני, היא ממש מדברת על שאלת האחריות, היא קוראת לזה, והיא אומרת, אחת השאלות ששואלים אותי היא האם נכשלנו. אז יש לה תשובה מורכבת, כי ראית שלי אישה מורכבת. היא אומרת, מצד אחד, עשינו 250% ועוד. לא יכולתי לעשות יותר. נכשלתי? כן. זאת הבנה מטלטלת בעולם שבו אנחנו נמדדות בביצועים עוד פעם 1-0, הצלחה לא הצלחה. שהדרך לא רלוונטית. כי בדרך שלה היא הצליחה. נכשלנו, לא הצלחתי להחזיר את הילד שלי הביתה. כן. האם עשיתי את כל מה שאני יכולה? וואי, האם כן. ביבי יכול להגיד את זה גם יום אחד? עכשיו, אמא שלי עוסקת הרבה עם אנשים חולים וכאבים כרוניים וככה. יש בעולם צרות חולות שבאות עלינו. יש בעולם כישלונות כל הזמן, יש טעויות. יש, קורה. אומרת. אני ממש עשיתי את כל מה שביכולתי, ובאה עליי, לא יודעת מה, מחלה קשה, וזהו, אין לי מה לעשות מולה. כן. ולהחזיק את היכולת הזאת, של יותר מאמת אחת בו זמנית, ואני מחזיקה בה. האם עשיתי כל מה שאני יכולה? כן. האם זה עזר? לא. וזה גם הדבר הזה של כאילו, אני נאמנה לעצמי, אני אומרת את דבריי, ועדיין הרחם שלי מכילה סתירות. זאת אומרת, האמת המוחלטת, אתם לא תראו אותה בשחור ולבן. תמיד אני אומרת לאנשים שאומרות לי, אני מקשיבה לגוף שלי, אבל לא יודעת אם זה נכון או לא נכון. אני אומרת לה, גם אני לא. כאילו, להקשיב לגוף, זה לא להגיד, זאת לא אמת מוחלטת. נכון, זה להיפטר מהמחשבה הזאת. זה בכלל, הדבר הזה שאני יכולה להכיל, אמת זה דבר שהוא יותר מורכב ממה שאני חושבת. זה גם בכלל תפיסה של זמן שהוא מעגלי והוא לא ליניארי. ואת יודעת, התפיסה של העולם, ואני כל כך אוהבת להגיד את זה, ואני אגיד את זה גם כאן, כי אנחנו מתוך זה נשלח את אנשים לעשות את המנהיגות שלהם. ואת יודעת, גם אני רוצה להגיד, אני הייתי רוצה שאנשים יפעלו מתוך מנהיגות שהיא לא בהכרח לוחמת. זאת אומרת, את לא צריכה כדי לשנות את העולם, את יכולה לשנות את העולם בתוך קירות הבית שלך. וזה גם משהו שאני רוצה להגיד. את לא חייבת ללכת להפגנות ולהילחם ולצעוק ולכתוב פוסטים חזקים בפייסבוק, את יכולה לשנות את העולם במבט בעיניים, ממש מתוך הבית שלך. אני חושבת שזאת העבודה הכי קשה ומשמעותית שאני באמת עושה בעולם. ובעצם להסכים לחיות בתוך, אנחנו חיינו במשך עשרות אלפי שנים או אלפי שנים בתוך עולם שהוא עגול, העולם של עבודת אלילים, שזו תפיסה נקבית מאוד של העולם, אלילות נקביות, שזה בעצם תפיסה שאומרת אין עתיד. המציאות חוזרת על עצמה כל הזמן, האינדיבידואל כאן הוא לא משנה. ומתוך זה היהדות הגיעה, והיא הביאה תפיסה ליניארית שאומרת, יש אל אחד, הוא מעל הטבע, והטבע הוא לא חוזר, ובגלל שיש אל אחד, הטבע הוא לא חוזר על עצמו. מתקדם. יש התקדמות בעולם, וזה בעצם מביא את התפיסה הליניארית לעולם, שבאיזשהו אופן ביטלה את המנהיגות והכוח הנקבי. אבל חלק מהתפיסה הזאת שהקדוש ברוך הוא הביא לנו אותה, היא אומרת גם ביסוד שלה, הלבנה תזרח במלואה בסוף. זאת אומרת, אתם תעברו כאן בתוך התפיסה הליניארית איזשהו תיקון, שבסופה השמש והלבנה יהיו כוחות שווים, והלבנה מייתה את עצמה כרגע. ואני מרגישה שהתיקון שאנחנו עושות עכשיו, ואני ממש מתפללת עליו, זה לא לחזור לתוך עולם העגלי. אני רואה הרבה נשים שאומרות, אני רק רוצה לפעול מתוך מה שבא לי, ומתוך הגוף שלי, ומתוך הדם של הווסת שלי, והקדושה הזאת, והנקב... לא. זו תפיסה שהיא אומרת, אני מאחדת. אני עושה תנועה שהיא עגולה וליניארית, שזה מייצר ספירלה. אחד הדברים הכי חזקים, ולראות את החיים שלי, ולראות את החיים של המטופלות שאני מלווה, זה איך תמיד אני מרגישה שבסוף אני חוזרת לאותה נקודת כאב. איך כאילו עוד פעם נפלתי לתוך הכאב הזה, שרה? איך עוד פעם נכנסת לתוך הבור הזה? עברת את זה כבר פגשתי את הילדה הזאת, וריפאתי אותה, וכן, יאללה, עוד פעם עכשיו אחר הזה. למה? אז המקום הזה שאני אומרת, יש תנועה של ספירלה בעולם, אני תמיד אסתכל על אותו דבר בנקודת מבט אחרת. אבל זה אותו דבר. אבל נקודת מבט שלי היא אחרת, כי ההתקדמות שלי היא לא לשם. היא כזאת. נכון. אז העבר נראה אותו דבר בנקודה, אבל העתיד, אני צומחת אל העתיד שלי, מתוך תנועה שאני מביאה קו ועיגול ביחד, ותנועה של אוויר ותנועה של מים הן תנועות ספירליות. אנחנו לא יודעות את זה, כי אנחנו רואות מטוס בשמיים, אנחנו רואות אוניות במים, ובאמת כל המכונות שהמציאו הן בתנועה ליניארית ולא ספירלית. אחד הדברים שאליס מילר שהייתה כאן, היא דיברה על זה שהיא רוצה, זה היה אחד הפטנטים שלה, לייצר תחבורה בכלל בעולם שהיא מתוך ספירליות, שזה הרבה פחות מאבק.
לכן אני רוצה להגיד לנשים, זה לא לחזור למשהו שאת מכירה, זה בעצם להבין שאת מייצרת כאן תנועה, שכדי להביא את הכוח שהוא גם זכרי, בין אם הוא שלך, של הבן זוג שלך, של הגברים סביבך, אנחנו חייבות לשלב בו תנועה שהיא עגולה, שהיא תנועה שהיום, אני אגיד, היא להסכים להיות באי ודאות, היא להסכים להיות כאוטית, היא להסכים לא לדעת מה יהיה בסוף, היא להסכים להיות נאמנה לעצמך, גם כשאת מרגישה תפוקה וכישלון, אבל בבטן משהו שם בעיגול הזה קורה לך, ולדעת לפרוט את זה החוצה כשצריך, זה מחייב איזושהי סבלנות, הסכמה לכאוס, וגם לשלם על זה מחירים. כן. היכולת הזאת להסכים לכוח שלך, כמו שהוא עכשיו, שהוא לא מגיע מזה שאתה נשיאת בית המשפט. שאת מנסה להיות משהו. נכון, זה לא מגיע, זה מהסכמה מתוכך. להיות, אני בכלל מרגישה שעידן ה-AI, הוא יחייב, כאילו, אנשים מוצלחים שישארו מוצלחים בעולם, כי ה-AI יהיה יותר מוצלח מכאלנו, זה אנשים שאומרים, כדי לשגשג ולהשפיע, אני יותר צריכה להסכים להיות אני. נכון. ואין היום, סליחה שאני אומרת את זה, מעט מאוד נשים שאני רואה בעולם, במיוחד בתוך תפקידי מנהיגות, וגם גברים בכלל, עזבי, שמסכימות להיות אין. אני חושבת שאחד הדברים שאנחנו הכי אוהבים בטראמפ, זה שהוא מסכים להיות הוא. בהרבה מאוד מובנים, כן. כן, כן, הוא אמר, תפסי את הפוסי שלה, והוא ממשיך עם זה, זה מזעזע, אבל כאילו, את מבינה? אני רוצה נשים שיגידו, אני מסכימה להיות אני, ולא כתגובה לגבר, אני מסכימה להיות אני, ומתוך זה אני אפעל. נכון, בכפרה, אנחנו ניכשל בדרך. נכון, אז אני מביאה את המילים שלי, על כל מה שאין, וזה מה שרייצ'ל כותבת בספר, ואני נעזרת בכוח הזה של האנשים הפשוטים, שהם לא רואים אותם, שהם לא איזה דבר גדול, אני בבית, ואני מסתכלת לעבר המטרה, ואני מאמינה שיש תקווה, זה הולך לאנשהו, זה הולך לאנשהו. אני מסיימת בשירון של זלדה, שהוא המנטרה שלי בחיים, כאילו כל שלב קשה אני חוזרת אליו. בואי ניקח נשימה אליו. שיר של זלדה, יש לי כבוד עמוק לזלדה, אני חושבת תמצאי בו את המנטריות. יאללה, בעזרת השם. רגע, כל מי שמקשיבה אחר, קחי נשימה גם, בואי תני לזה לחדור אלייך, בסוף מה אנחנו עושות? כוח של נקבה זה להסכים שדברים יחדרו אליה או לסרב להם. כאילו, ההסכמה הזאת שמשהו ייכנס אליי, זה מה זה כוח? ואני רוצה שהשיר הזה ייכנס אליי. יאללה. תודה. הולך ככה. בלי שמיים, בלי הרים, בלי ראי. ומאין אשאב את האור. מאין אשמע את קולך. מן הקירות הצהובים בחדרי, מן התקרה הצהובה. אמן. תודה. אני אמרתי שאני אתייחס לפרשה של מה שכתבתי על יובל וילנר, אבל אין לי כוח. מה את אומרת? נתייחס או נשחרר? לא. נשחרר? כן. טוב, כתבתי על זה בפייסבוק, מי שרוצה לקרוא. למרות שרציתי להתייחס, אבל אין לי כוח. מרגישה שאחרי השיר הזה, מה? כן, הבית, החיים הפשוטים, השיר הפשוט של הלחם. כן. מן התקרות הצהובים בחדרי, מן התקרה הצהובה. וואי, לגמרי. ואני ממש מברכת כאן את כל הנשים, שכל מי שמקשיבה לזה, שתעזי לפעול עם הבטן שלך בעולם, ולהשמיע את הקול שלך, גם אם תרגישי תפוקה. הלוואי ותסכימי להרגיש תפוקה. הלוואי ותסכימי להגיד את מה שיש לך בבטן, יש שם מצד אחד כל כך הרבה פחד, ומצד שני הנאמנות למה שאת מרגישה שאת יודעת. יש שם כל כך הרבה שמחה וחיבור. ואני מחכה לכן, אני מחכה לעוד ועוד נשים שיעזו להיות רייצ'ל ועינב בחיים הקטנים שלהם. ולהשמיע את הקול של הבטן שלהם ולחבר את הנקבות, האימהות, הילדות, הפחדניות, המנהיגות, העוצמתיות, העלובות, החיות, התשוקות, לחיים שלנו, למשפיעות שאנחנו. ותפיצי את הפרק הזה, תשלחי אותו לכל אישה שאת רוצה שהיא תהיה מנהיגה בעולם, שאת רוצה שישמעו את הקול שלה בעולם, שאת רוצה שהיא תעז לדבר מתוך דאגה ולא מתוך רציונליות. תני לה את הלגיטימציה הזאת, ואני אגיד לך שהרבה פעמים שאני עומדת בסיטואציות קשות בחיים, בהקשר הזה של מערכות וגברים, ואני ממש מדמיינת את כל האנשים שאני מכירה שמות על היד.
וזה לא נשים שאני בהכרח מכירה מקרוב, נשים מהקהילה שלי, נשים שולחות אותך מאחורייך. שאני, כן. כי לבד אני בכוח. מרגישה מאוד לבד. נכון. אז שיש שם עוד. ואני רוצה להגיד לך תודה שהמשגת את זה למילים. כי אני קראתי את העבודה שלך, והרגשתי שכזה וואו. איזה מדהים כמה חסרות לי המילים האלה. כאילו, יש לי את המילים האלה בשפה שלי, אבל זה לגמרי נותן לי גושפנקה, שאני שומעת אותם בשפה אקדמית, מה אני אעשה? שהרבה כתבו על זה לפני 50 ו-60 ו-70 שנה, על מנהיגות מתוך דאגה, לעומת מנהיגות רציונלית. אני קוראת לזה אחרת, אני קוראת לזה כן. בשפה שלי, ואז כזה להגיד וואי, כאילו, זה גם עוד ידיים על הגב. נכון. יש לנו הרבה גבים. צריך לבחור בהם ולראות אותם, ולקחת את הכוח הזה שיש לכולנו ביחד, ולהפוך אותו למשהו. כמה זמן את חושבת יש לנו מנהיגה נקבה כזאת? וואו, יש לי תוכניות לריצ'ל, אולי לא תזרום איתי. בארץ? לא. ובארץ. אולי גם בארץ, אתה יודע מה, יש לי שני פרקים. לא, בארץ אני לא חושבת, אני חושבת שבארצות הברית אם היא תלך לנשיאות, יש לה סיכוי. איזשהו, כן. כאילו, אם היא תמשיך לפעול נכון כמו שהיא פעלה עד עכשיו, היא פעלה מדהים, היא פעלה ללא רבב, אני חושבת שיש לה סיכוי. הלוואי. אבל אני במיוחד ככל שתהיה יותר אנטישמיות ויותר יהודים יצטרכו לעלות לארץ. כאילו, אתה יודע, זה כמו, זה על קצוות כאלה. כן. תנועת מטוטלת. אוקיי, אבל אני סקפטית כרגע. אנחנו לא במצב טוב לשמוע אנשים בכלל. כן. מישהי כתבה לי, יש לי כזה חברה כמה חברות שהן מתמודדות לכנסת, או צפויות, או אולי התמודדו. ואמרתי להם, תקשיב, המערכת בחירות הזאת, מה זה לא חשובה? היא נשענת על אותם דברים. הבאה, בואו נדבר על הבאה. כרגע כאילו אין לכם, זה לא מעניין. נכון. כן. זה ימשיך את אותו קו, אני אצביע כמובן, אבל זה יתנפץ על אותו מקום. נכון. אני כן אגיד בואו נראה מה קורה, אם משהו יישבר, הוא יהיה בבא. אני כן אגיד למי שיש לו איזושהי רשימה שיש לה סיכוי, שאני מאוד אשמח בשמי ובשם אנשים בישראל, שיהיו נשים גם ברשימה שלו, אבל אני לא חושבת כרגע שיש מהפך מטורף שצפוי לנו, אנחנו עוד לא שם. מה עכשיו כל מי ששומעת אותנו חושבת לעצמה? מה? בוא'נה, איזה שמאלניות. זה? כפרה, אין שמאל וימין כבר בארץ, זה לא תתבלבלי. לכי תחפשי, סבבה? כל השיח הזה שלנו שמאל, הוא זכרי, אנחנו לא בוא. זה סתם פוני של כזה, לא, תל אביביות כזה, לא. אנחנו נראות. אני תל אביבית רצח. טוב, יאללה. תודה רבה שבא, תודה לעובר שלך שבא איתך, תודה על זה שאת מביאה חיים לעולם, תודה על מה שכתבת. אני מברכת אותך שכמה שיותר נשים יקשיבו לאור הזה, למה שהבאת. ממש, אני מברכת אותך שהשפה, זה כתוב בשפה אקדמית, האמת די טובה, כאילו די, אבל אני מברכת אותך שזה יצא כאיזשהו חוברת מנהיגות לנשים שתופץ בכל הארץ, דווקא בקרב כל הנשים שהן לא אקדמיות, שהן לא בעולם האקדמי. הרבה פעמים השיח האקדמי נשאר בו, ואז זה מה זה מבאס, כאילו שתצליחי להוריד את זה, לכתוב את זה בשפה, שאמא אחרי לידה תקבל את זה בבית חולים, ותוכל לבוא עם זה הביתה ולקרוא. אני חושבת שזה מה שאנחנו צריכות לקרוא אחרי לידה. אהבתי. אם את צריכה עזרה במימון ההפצה, דברי איתי. אנחנו נגייס כאן משהו. לא, אני חושבת שאישה אחרי לידה, צריכה לקרוא את זה, כי זה מחזיר כל כך לכוח שאנחנו... נכון. את אומרת, או שהשתגעתי או שאני גאון, אז את גאון. נכון, קודם כל. תמיד. רק אל תצטרכי יותר מדי על הבית שלך אחרי לידה מסכן. אבל את גאון. טוב. אמן והללויה. אמן והללויה. אוי, אוי, אוי. וואו.